מה שאנחנו חווים פה זה ממש תפנית של 180 מעלות בקו העלילה. לא טורקיה ולא סעודיה ולא השחקנים פה רוצים לראות איראן חזקה. הכרטיסים למונדיאל הזה עלו פי 10 מהכרטיסים של המונדיאל הקודם. מי שרוצה למכור את הכרטיסים שלו למישהו אחר חייב לעשות את זה דרך אתר פיפה, ופיפה, ניחשתם נכון, גוזרת 15% עמלה מהמוכר ו15% מהקונה. פריצת דרך בחקר סרטן, ספציפית באימונותרפיה. לפני כמה שבועות פורסם מחקר, שאני אומר לך הוא נשמע כמו מדע בדיוני. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש, זה לא יהיה אותו עולם. בוקר טוב, יונתן. בוקר או... כיף לראות אותך, מה נשמע? אני משקפיים, שמת לב? לא רציתי להגיד כלום. כן, המצב מחמיר. גם זה סימן שאני לא ישן מספיק, וגם זה סימן שהגדלתי את המספר, אז עכשיו אני משתמש במסך יותר, אז אני נדרש למשקפיים יותר. יקירי, הייתי אומר משקפי קריאה כמשל, כי הסיבה שהמספר שלך גודל, הוא לא הלייפסטייל שלך, יקירי, ולא שום דבר אחר, אלא כי יש לך חלבון בתוך גלגל העין, שעם השנים הולך ואוזל, והיכולת של שריר העין להתפקס, מה לעשות, לעולם פוחתת, ואתה בחברה טובה, כי אם אני לא טועה, מעל גיל 42% האנשים שלא צריכים משקפיים בשביל לקרוא, זה משהו כמו 3-4%. וואו. וגם ה-3-4% האלה הם פשוט בדרך להזדקק למשקפי קריאה. אז אתה יודע, קודם אתה מחזיק את הטלפון ככה, בסוף אתה מבקש ממישהו שיחזיק לך את הטלפון בשביל שתוכל לראות מה קורה, ווואלה, צריך לקבל את זה באהבה, sign of the times, אין מה לעשות. מה שמעלה את השאלה, מה עשו בני אדם לפני המצאת המשקפיים? כי אתה מגיע לגיל 40 ומה? שמפסיק לראות לאט. ונפרד מהחברים, וכנראה מת מאיזשהו זיהום נגיפי מתחת לציפורן. מדהים. כן? טוב, יש לנו היום אייטם על רפואה, אז קדימה. יש לנו אייטם על רפואה. אבל כמה, תגיד לי, דיברנו על זה שבוע שעבר, עד גוטנברג והמצאת הדפוס, כמה קריאה בכלל הייתה? נקודה טובה. כמה קריאה קרתה? כן. זאת אומרת, לא הרגשנו בכלל, זאת אומרת, הגענו לגיל 40, לא היה את האפקט הזה, ואז... אף אחד לא ידע, כן, איזה... ignorance is bliss. לגמרי. בואו נארח ונגיד שלום ובוקר טוב למאזיננו האהובים, בוקר טוב לכם, ברוכים הבאים לפרק 60 של הפודקאסט האהוב, 60 עגול של הפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4, הפודקאסט שעוסק בעניינים ברומו של עולם, שבו אני וחברי הטוב יונתן מדברים על דברים שעברו לנו על הרדאר, עברו לנו בתודעה, עברו לנו ברגש, דברים שאכפת לנו, ואנחנו מקווים וחושבים שגם לכם. אז כיף לנו שאתם איתנו בסשן השבועי הזה שלנו. בזמן שאתם מאזינים לפודקאסט הזה, אצלכם יום שישי, ה-19 ביוני. אצלנו יממה לפני. יונתן, מבחינתי אפשר לגשת לעניין, לפני שאתה מעדכן אותנו קצת על מה אתה חושב אקטואלית שקרה אצלנו בשבוע האחרון, וקרה. וואו. וואו. לפני זה אני רוצה שנעדכן את המאזינים על מה נדבר השבוע. אני חושב שיש דוקט נחמד מאוד. ודרך אגב, בחורה עולמית חבר'ה, יש היום אייטם שיונתן יוביל, לא בגלל כישוריו המדהימים, ויש לו כישורים מדהימים, אלא כי אני לא מבין בזה שום דבר, ואני מת לשמוע. זאת אומרת, אני מבין קצת, ונורא יהיה מעניין. להתעמק בזה, כי זה באמת מעניין. אז על מה נדבר השבוע? תראו, אנחנו באמת מנסים לדבר כמה שפחות על AI, כי שהמוכר בפיצוצייה מתחיל לספר לך על AI, ואיך זה לוקח לו את העבודה, זה כבר מתחיל להתיש. באמת שניסינו, אבל אפשר לומר שנפל דבר בשבוע האחרון בתעשייה. אנתרופיק עוצרת את ההשקה של פייבל 5, שהיא הגרסה המוגנת של מיתוס 5, שדיברנו עליו בפודקאסטים קודמים, כי ממשלת ארצות הברית מוציאה צו ביטחוני, שמסווג את הגרסה הזו כאינטרס ביטחוני חיוני של ארצות הברית. לא צחוק. ולכן, שימו לב, אוסרת את הגישה לתוכנה לכל מי שאינו אזרח אמריקאי, גם אם הוא עובד באנתרופיק,
ולאנתרופיק בעצם אין ברירה אלא למשוך את הגרסה משימוש. יש המון עובדים באנתרופיק שהם לא אזרחים אמריקאים. אבל יונתן, גם בשלושה ימים שהיא כן הייתה באוויר, ההגנות שאנתרופיק הוסיפה לפייבל 5 מעלות שאלות פילוסופיות ומהותיות לא פשוטות לגבי חברות פרטיות, מידת הכוח שיש להן, האם מותר לתת להם להחליט בעצם מי משתמש בידע האנושי ומי לא? אז אנחנו ניכנס לזה. אחר כך נדבר על חברה שלי שגרה במקסיקו, ושבשיחת חולין סיפרה לי איך מישהו שהיא מכירה, שגר בעיירת גלישה ציורית במערב מקסיקו, משלם פרוטקשן לקרטל המקומי. ולא רק שזה לא מפריע לחיים בעיירה, זו עיירה ללא פשיעה, ואף אחד שם אפילו לא חושב לנעול את הדלת. זה גרם לי לחשוב על הפרדוקס שבו עיירה שנשלטת על ידי משפחת פשע, אין בה פשע. ובאזורים שהמדינה שולטת, הפשיעה הרבה יותר גבוהה. ברור לי שלמסור את המפתחות לעיר לקרטל סמים זה לא פתרון, אבל רציתי שנדבר קצת על הדואליות הזו, בין שלטון החוק הרעוע לשלטון הקרטל שהרבה פעמים עובד, חוץ ממתי שהוא לא עובד, וכנראה שזה יהיה כל ההוק באייטם הזה שנדבר עליו. באייטם השלישי, יונתן יספר לנו על טיפול חדשני שנגד סרטני תאי T אגרסיביים. תאי T אגרסיביים, כמו שיונתן יסביר לנו, מעורבים במחלות סרטן, שגם אם מטפלים בהם יחסית מוקדם, התחזית עדיין מאוד קשה לגבי החלמה. אז חוקרים הראו שבמקום להוציא תאי חיסון מהחולה, להרבות אותם ולהחזירם לגופו, שתהליך מאוד יקר, מאוד מורכב, מאוד מסובך, אפשר להנדס את ריבוי התאים החסינים בתוך הגוף עצמו. ואם נשאל עד כמה זה חשוב ומהפכני, או למה יונתן שולח לנו את זה ורוצה לדבר על זה, הרי שה-FDA האמריקאי העניק מעמד של Breakthrough Therapy לתרופה הזאת או לטיפול הזה, וזה אומר שהתוצאות המקדמיות כל כך טובות, שהטיפול מאושר לשימוש כמעט מיידי. אז אני אשחק אותה שאני מבין, וביחד אנחנו נשאל האם יש סיכוי שהרפואה של היום תעשה לסרטן את מה שעשו להתקפי לב. הורידו אותם באחוזים עצומים, וכן, זו תגלית ישראלית. אז דיברנו על מקסיקו, דיברנו על ארצות הברית, ומה משותף להם כמובן? אירוח המונדיאל. אז בואו נדבר קצת גם על המונדיאל, נדבר על איך פיפה הפכה ממותג עממי למותג יוקרה. איך מחירי הכרטיסים קפצו פי 10 מהמונדיאל הקודם, ונשאל אם ההתייקרות הבלתי אפשרית של המוצר הזה לא דוחקת לשוליים את השכבות בחברה שגם ככה כבר לא מרגישות חלק מהמערכת. ננסה להבין האם שריפת המכוניות על ידי האוהדים של פריז סן ג'רמן ואוהדי הניו יורק ניקס היא ביטוי לשמחה או ביטוי לכעס. ויונתן, לפני שתספר לנו מה חדש בעולם, אני רוצה לחדש לך משהו, כי השבוע יש לנו מפרסם חדש ונהדר שאנחנו שמחים להציג. ואני מתערב איתך שבסוף הפרסומת אתה תגיד לי, וואלה, אני מוריד את האפליקציה. בוא נבחן את זה בלייב עליך, ממש ככה. Let's go. אז הפודקאסט שולחן 4 חברים מוגש לכם בחסות קאבר. ומה זה קאבר אתם שואלים? מיד תדעו. תראו, כשאנחנו מצרפים נותן חסות לפוד, אנחנו בגדול מעדיפים שהוא יענה על 3 קריטריונים. אחד, שהמוצר יהיה מוצר שעושה טוב למאזינים, שעוזר לאנשים. 2, אנחנו מעדיפים שזה יהיה מוצר שאנחנו יכולים ויודעים וכיף לנו להשתמש בו. ו3, שתהיה הטבה למאזיני השולחן. אז לפני שנסביר לכם איך קאבר עושים לכם טוב, טיפה רקע, ויונתן, אתה מוזמן to jump in אם פספסתי משהו. תראו, במשך עשרות שנים, חברות הביטוח בישראל מכרו פוליסות דרך סוכני ביטוח, דרך בנקים, מקומות עבודה, חברות אשראי, אני עוד זוכר אפילו בשיווק טלפוני, והתוצאה הייתה שלרבים מהישראלים הצטברו פוליסות שהם בכלל לא זכרו שיש להם. 2 פוליסות בריאות שמכסות בדיוק את אותו דבר, ביטוח חיים ישן, היו אפילו ביטוחים על רכב שכבר נמכר, ואנשים שכחו לבטל את הביטוח.
עכשיו, מבחינת חברות הביטוח, אפשר להבין זאת, לא הייתה בהכרח בעיה. כאילו, מן הסתם, מה אכפת להם? אבל מבחינת הצרכן, ממש כן. אז ב-2016, דורית סלינגר, הממונה על שוק ההון, הובילה רפורמה שנקראת הר הביטוח, ומטרתה אחת, שכל אזרח ידע בדיוק מה הביטוחים שיש לו. אלא מה? הממשלה זה לא סנאפצ'אט. המידע זמין, אבל מה עושים איתו? וכאן נכנסת קאבר באפליקציה שהתגובה שלי אחרי שראיתי אותה הייתה פשוטה. ברור שאני משתמש בה. כי מה קאבר עושים? קודם כל הם מציגים לכם את כל הביטוחים שלכם במקום אחד. בריאות, חיים, סיעודי, רכב, פיצויים, השתלמות, מה שאין ומה שיש. ועל זה הם מנגישים לכם בדיוק את המחשבונים שהייתם מצפים לראות. כמה הפקדה תביא לכמה חיסכון, שיביא לאיזה תשלום חודשי בפנסיה. קלאסי. אז אתם זוכרים את הסעיף השלישי שאנחנו אוהבים שנותני החסות שלנו נותנים הטבה למאזינים? אז זהו שאין צורך בהטבה כי השירות של קאבר הוא 100% בחינם. בטח תשאלו איך קאבר מרוויחים, כי גם אני שאלתי. קאבר מנתחים את הביטוחים שלכם ומעדכנים אתכם עם משהו טעון שיפור. האם אתם משלמים כפול על אותו ביטוח? האם חברות אחרות מספקות את אותו ביטוח אבל גובות עמלות נמוכות יותר? ותאמינו לי חבר'ה ש-0.2% הבדל בעמלות צבירה על 30 שנות חיסכון זה טונה של כסף וזה הכסף שלכם. ואם החלטתם לקבל את ההמלצה של קאבר, אז קאבר תקבל עמלת הפניה מחברת הביטוח שאליה תעברו. לכם זה לא יעלה שקל. אז קשו, תורידו קאבר, תאשרו להם לשלוף את נתוני הר הביטוח שלכם, ואני חושב ומקווה שתגיעו לאותה מסקנה שאני הגעתי. זו אפליקציה פשוט נכונה, החיסכון הביטוחי שלכם חשוב וראוי שתהיו בקיאים בו ובמעקב עליו. את הלינק הזה חבר'ה אפשר למצוא בשואו נוטס, או פשוט cover.co.il/table4. יונתן, עזוב את הטלפון, אני רואה מה אתה עושה שם, אחר כך. לא, אחי, אני איתך לגמרי, אני רוצה להגיד לך עוד דבר על זה. שאחד הדברים שאנחנו לא מבינים זה זה נראה לנו אחוזים קטנים, אבל כזה 0.5% מהצבירה, 0.25% מהצבירה, 40 שנה רצוף, זה 400,000 שקל אחר כך בקצה. אז אני יודע שזה טיפה מנג'ס וזה, אבל היופי באפליקציות כמו קאבר זה שכשאתה משתמש בזה, ועושה את זה בזמן, ומקבל את ההחלטות, הנאג' הקטן הזה בזמן, זה חוסך לך מלא כסף בעתיד, אז שימו לב לחיסכון. אז יונתן, תודה, אנחנו מסכימים. ודרך אגב, אני מאוד אוהב שזה באפליקציה, נכון לי שזה יושב לי על הטלפון ונותן לי להציץ, אבל גם בווב, זה לוקח 20 שניות, נכנסים ומתחילים את התהליך. אני מאוד מאוד ממליץ, יאללה חבר'ה, קחו אחריות על החיסכון שלכם, זה מסתכם בהרבה כסף. יונתן, אני מאוד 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 רוצה לשמוע מה יש לך להגיד על השבוע האחרון שעברנו, ובעיקר מנקודת המבט הישראלית, אבל בוא תן לנו קודם את הגלובלי, ואז אני אבכה לך לוקלית. אז אני חושב באמת שזה אירוע גדול יותר מישראל-איראן, אירוע מאוד מאוד משמעותי. מה שאנחנו חווים פה זה ממש תפנית של 180 מעלות בקו העלילה. קשה להסביר, אני בשלושה ימים האחרונים מנסה להבין מה מניע את העלילה פה, כאילו למה זה בכלל קורה בכזה סוג של תפנית. נגיד למאזינים שלא מחוברים, למרות שאני חושב שכל מי שנמצא בישראל לא יוכל לברוח מזה. ה-MOU, מזכר ההבנות עם 14 נקודות האמריקאי-איראני, שבעצם נותן 60 יום של הפסקה. אני לא מתרגש ממנו, אני חייב להגיד. מה שהטריף אותי ב-24 שעות האחרונות, זה היה פרשנות שטראמפ נתן מעליו. 3 דברים דרמטיים. אחד, וזה הכי דרמטי, שהוא אומר, אני לא כל כך אכפת לי מה-60 יום, זאת אומרת, מבחינתי שזה יתארך, הסטטוס קוו משרת אותי, כאילו כל עוד המצרי הורמוז פתוחים לא מפריע לי, רע מאוד לישראל, רע מאוד לעולם. 2, הייתה לו אמירה דרמטית על זה שהטילים לא נמצאים ב-MOU, כי אם לסעודיה יש טילים, איך אפשר להגיד לאיראן שלא יהיה לה טילים? כאילו זאת לא המדינה שירתה הכי הרבה טילים בליסטים בהיסטוריה, העדכנית לפחות, והוא עד כדי כך צמצם את הנזק של הטילים הבליסטיים, זאת אומרת, יש פה אירוע מאוד מאוד מורכב, ו3, סוג השיחה שהוא מנהל גם עם נתניהו וגם עם מנהיגים באזור, שמאוד מאוד כאילו אומרת להם, סתמו את הפה, סמכו עליי, אני מתקדם. עכשיו, אני חושב שמה שאנחנו רואים כאן זה אירוע שבו מנצחים 2 שחקנים גדולים במרחב של הנשיא, אחד זה ג'יי די ונס,
שאני ממליץ לכולם, הספר שלו תורגם לאחרונה לעברית, זה נקרא אמריקה השנייה, או במקור The Hillbilly Elegy, יש אפילו סרט על הספר הזה, על החיים שלו בתור מי שמאזינים שלנו לא מכיר את הביטוי Hillbilly, זה כמו redneck, זה כאילו ביטוי מאוד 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 slur, איך אומרים גילי, כאילו ביטוי גנאי. זה ביטוי גנאי לבן אדם שגדל בגבעות המשתפלות האינסופיות של רכס, של מורדות האפלצ'יה, הרי האפלצ'ים, וכנראה שגדל עם וויסקי בתוך הקורנפלקס שלו. או בחבל הטבור. הרבה, הוא מתאר שם בספר הריונות של נשים אלכוהוליסטיות, כאילו באמת, להבין איך הוא גדל, מה מניע אותו, זה האיש שבסוף לקח את ההסכם הזה לקצה ביחד עם הקטרים, והבן אדם השני שדיברנו עליו כאן, שאני חושב שחשוב להכיר, זה אלדריץ' קולבי, הוא האסטרטג הראשי של הפנטגון, האיש שכתב את הספר, אגב, סבא שלו היה ראש ה-CIA, הוא מגיע ממשפחה של אנשי פוליסי ואסטרטגיה, ספר אסטרטגיה, אני חושב, הטוב ביותר שנכתב בשנים האחרונות, שנקרא Strategy of Denial, שבו הוא אומר, בפשטות, סין, סין, סין ועוד סין. ואני חושב שהלחץ שעובד על הנשיא, אל מול הקולות המפרציים, הלא קטרים, הישראלים, וחלק מאפילו מדינות באירופה ואסיה בשקט, עומד מול שני האנשים האלה, וזה מה שהכריע את הכף. אם אני צריך לתת רגע את הפרשנות הכי בסיסית כרגע לתפנית של ה-180. עכשיו, שני דברים קצרים. אנחנו חוללנו תפנית של 180 מעלות לפני 3 חודשים. התקיפה ב-28 בפברואר, עם האמריקאים, על הראש של הטורקים וכן הלאה. זאת אומרת, מי שיודע לחולל תפנית כזאת, צריך גם לחשוב שהיא יכולה לקרות גם לא. ולכן בעיניי 3 דברים קצרים שצריך כאילו להתמקד בהם עכשיו, מעבר ל-60 יום ולהסכם ולגרעין וזה, שיש אנשי מקצוע שמתעסקים בהם. בטווח הקצר, יש כאן 2 יתרונות יחסיים אדירים לישראל, ועל זה צריך להשקיע, זה האמירויות והודו. העובדה שפקיסטן קיבלה כאן את הבמה, וצמחה כל כך מהאירוע הזה, היא מאוד מאוד, מה שנקרא, רואים אותה בנודלי. הירי האיראני על הדימונה של האמירויות, על מתקן גרעין באמירויות, הוא אירוע חמור מאוד, שממש הלחיץ את המערכת שם, באבו דאבי, ואני חושב הברית האינדו-אברהמית, זה אולי הפוקוס הכי חשוב של ישראל בטווח הקצר. זה 1. 2, בטווח הבינוני, יש לנו עוד 2 עם טראמפ, צריך להבין טוב, טוב, טוב את הזרמים האלה, ואיך מנהלים אותם. יש פה סיפור דרמטי בלבנון, שצריך להבין איך לנהל אותו. זה בטווח זמן הבינוני. בטווח זמן הארוך לא יהיה מנוס מהמהלך הגדול של אזרבייג'אן, הודו, יוון, קפריסין וסומלילנד, אתיופיה, כי אנחנו לא נוכל להיות יותר תלויים במערכת שבעצם כל כך רחוקה מפה, ארצות הברית, מה שנקרא 4 הסיבות לעוצמה האמריקאית, אוקיינוס, מקסיקו, קנדה, כן? הם לא חווים את המשבר כמו שאנחנו חווים אותו, ולכן בעיניי יש גם הרבה דברים חיוביים שקורים בתפנית אמריקאית כזו, סטפ 1, הודו, אמירויות, צעד שני, להבין איך מנהלים את אמריקה בתווך הזה, צעד שלישי, זה המכלול האזורי, כי אנחנו הולכים להתמודד עם הבעיות האלה לטווח ארוך. מילה אחרונה, האסטרטגיה הישראלית, תראה, אנחנו עבדנו 20 שנה, כדי להגיע לרגע שבו יש לנו הגנה אווירית, איראן לא מצליחה לפגוע פה בצורה מאוד מאוד משמעותית, תוך כדי שפוגעים בה. בעצם ישראל התגוננה נכון. האירוע שבו מצרי הורמוז נסגרים, האירופאים מפנים עורף, האסייתים מפנים עורף, האמריקאים עומדים שם ומתמודדים עם כל הלחץ, היה אירוע שאנחנו לא יכולנו להשפיע עליו בצורה מאוד משמעותית, ולכן אני די גאה באיך שאנחנו התכוננו, ואני חושב שאם אנחנו נתכונן לעשור הבא, יחד עם ההודים, יחד עם האמירתים, למצב שבו איראן מתעצמת, אנחנו נצליח. אז אני לא כך מודאג בזה, אבל זו תפנית של 180 מעלות שאני עוד לא מצליח להבין אותה, והיא בגדול תפנית רעה לישראל. אין איך לשחק עם זה. יונתן, תן לי להדקר אותך קצת, בבקשה. תגיד, אני לפעמים נעצר רגע ואומר, תגידו, מה ציפינו? זאת אומרת, רק רגע אחד, ישראל, שהולכת ותוקפת 1,500 קילומטר מאיתנו, מדינה שגדולה פי 90. מה ציפינו? זאת אומרת, בסופו של דבר, אם אני מנסה להסתכל על הנכסים, הנושא, אני אגיד לך איך אני רואה את זה, הנושא הגרעיני, למה הוא הנושא החשוב והיחיד? בגלל שמכה גרעינית על ישראל היא בעצם game over, ישראל לא מתאוששת ממנה. אז ברגע שהדבר הזה מבוטל ואנחנו נשארים בעצם עם
מאזן אימה של השמדה הדדית של טילים בליסטיים, ששם ישראל כן יכולה לשחק את המשחק. אתה רוצה לראות על תל אביב ראש בראש ונראה על טהרן ונראה מי מיירט יותר טילים בדרך? לא כיף, אבל חבר'ה, מאזן אימה זה משהו שכל האנושות כרגע מבוססת עליו. ויותר מזה, יונתן, האם המהלך הזה, בסופו של דבר לא מיצב את ישראל, תשים לב מה קורה, אני מסתכל על זה, בזמן שאיראן, דיברת על הנכסים שנוצרו לנו מהדבר הזה עם האמירויות והודו, אני רוצה להוסיף לך נכס שאני רואה, וזה לבנון. אני חושב שישראל התחילה לגבש דוקטרינת הקו הצהוב, מדברת על זה או לא, אני לא יודע. דוקטרינת קו צהוב ואומרת, לא סתם שליטה סטייל לבנון של שנת 2000, שבהם האוכלוסייה השיעית המקומית הייתה שם ומפגעת בכל פתיחת ציר של צה"ל, אלא לא, אדמה חרוכה, גם בעזה, גם בלבנון, גם בסוריה, אפשר וצריך כנראה לדבר על יהודה ושומרון, אבל לא עכשיו, אבל הדוקטרינה הזאת של ישראל, ומתפתחת פה דוקטרינה, יונתן, אומרת, כמו שאתה כל הזמן אומר לנו, נגמר וילה בג'ונגל, נגמר לשמור על הגדר, זה לא פרקטי, ראינו את זה, אנשים עם כפכפים עקפו לנו מכשול של 3 מיליארד שקל, מה שכן, אנחנו מגינים על המקום שלנו מתוך האדמה שלכם, ואנחנו לא יוצאים מפה אף פעם. האם זה לא, בוא נגיד ככה, יונתן, דיינו, לא? כן. אם טראמפ אומר אין אטום, תראה, שמע, הנושא הזה של האורניום, חבר'ה, האיראנים זה עם כבוד, אתה לא יכול, הם לא יכולים להרשות לעצמם תמונות של מסעיות או מסוקים, יוצאים ולוקחים להם את האורניום, זה לא עובד ככה, אז הנושא של לדלל את זה על אדמתם, בוא, אנחנו לא מנסים לעשות פה שואו, תגיד לי מה דעתך מהמקום הזה, אם כל מה שקיבלנו מזה, וזה עלה לנו הון תועפות, וכולנו השתתפנו במאמץ. אם כל מה שקיבלנו מזה זה אכן דחייה משמעותית, ופיקוח הדוק, וביטול תוכנית הגרעין, וקידום של דוקטרינת הקו הצהוב של ישראל. שמע, אמרת דברים משמעותיים, אני רוצה רגע לפרק אותם. אחד, אני אתחיל מהסוף. כך בחשבון שלאיראן יש מרבצי אורניום על אדמתה, כן? זה לא מדינה שצריכה להביא את האורניום מאיפשהו. אז הם ייתנו לך את ה-60% מואשר, וילכו ויחרו אותו בזה, זה לא כמו מדינות אחרות שצריכות להגיע למדינות אחרות בעולם שיש בהן אורניום, אז אפשר לעקוב אחרי זה, וזה באוניות וכן הלאה, אז רגע שהמאזינים שלנו יכירו את זה. 2, אני מאוד מאוד מסכים איתך, דיברנו על זה לפני כמה פרקים, על האלמנט הניוטוני שיש בגיאופוליטיקה, כן? אתה מפעיל כוח כל כך חזק, באיזשהו שלב הוא יחזור אליך, שאתה לא יודע איך הוא יחזור אליך, כלכלית, מדינית, ואנחנו חווים את החזרה שלו, מה שנקרא עם ריבית, מאוד מאוד מהר, זה לא היה לדעתי צפוי, כלומר שאתה אומר מה ציפית, אני לא חושב שאפשר לצפות שזה ייראה עד כדי כך, האם דונלד טראמפ יכול היה לקחת סטייה של 30, 40, 50 מעלות, 100%, אני מניח גם, שזה היה חלק מהרציונל של המתכננים, שאומרים אוקיי, האם יש סיכוי שעוד חודשיים הוא יעזוב אותנו או יחדול אותנו? כן, אבל היתרונות שבללכת למהלך גדולים מהסיכונים האלו, וזה גם היה מאוד ברור, אתה זוכר, כל שבוע במלחמה היה כאילו חדשות, עוד שנייה הוא עוצר אותנו. הוא צריך לפגוש את שי ג'ינפינג, והוא לא עשה את זה. לכן לאורך כל החודשיים פלוס כאילו, כשחשבנו שהוא יעצור, הוא לא עשה. עד לפני 10 ימים גילי שהוא תקף באיראן פעמיים ב-48 שעות. זאת אומרת, קשה היה לצפות את הרמה הזאת לדעתי של השינוי. 2 דברים נוספים. אחד, אני חושב שיש אלמנט שאנחנו עוד לא מזהים אותו, האוקראינים פוגעים קשה ברוסיה בזמן האחרון, רוסיה חלשה מאוד, דיברנו על זה שבוע שעבר, לא רק בהקשר האוקראיני, גם שם קורה משהו שיכול להיות שישראל יכולה לנצל, לא ברמת השיתוף פעולה עם הרוסים, אלא, אתה יודע, עכשיו אירופה עסוקה ברוסיה, כולם עסוקים ברוסיה, כאילו, משהו במרחב הזה, כמו שדיברנו עליו שבוע שעבר, מעניין, ולפי פרסומים זרים לישראל יש נשק גרעיני, האם אנחנו הולכים לעתיד שעוד עשור, יהיה mutually assured destruction, משוואה, ישראלית איראנית או ישראלית אזורית, מאוד מאוד מקווה שלא, אני חושב שטוב שישראל נשארה בעולם העמימות בצד הזה, בצורה רשמית, אבל תשמע, לא יודע, אני אגיד אולי מילה אחרונה ונתקדם, לאיראן יש בעיות אקוטיות עמוקות, כלכליות, תשתיתיות, שרק החרפנו אותם, המלחמה החריפה אותם בצורה מאוד משמעותית, כאילו הסרטוט הזה שאיראן עכשיו on the up וכל השאר למטה זה ניתוח בעיניי מאוד מאוד שטחי של המציאות, אני חושב שיש לישראל, ככל שהאמריקאים יעמיקו את התפנית, אנחנו נחזור למצב שבו סעודיה, ישראל וכל החבר'ה נמצאים באותו מחנה.
התרחיש הכי גרוע לישראל בעיניי, זה תרחיש כזה שלא קורה כלום. שאז כולם, אוקיי, סבבה, כי אם תרחיש כזה שלא קורה כלום, ישראל חוטפת והיא נשארת די מבודדת. בתרחיש שבו האמריקאים באמת משחררים רסן לאיראנים, מורידים מהם את הסנקציות, ואיראן מקבל $300 מיליארד, ה-$300 מיליארד האלה לא ילכו לסעודיה שצריכה אותם. הם לא ילכו לקטר שצריכה, הם לא ילכו לכל מיני מדינות שצריכות אותם במרחב, ולא טורקיה ולא סעודיה ולא השחקנים פה רוצים לראות איראן חזקה. אז בעיניי זה החלק הכי, כאילו, צריך לשים לב, זה אירוע רחב, זה לא רק אירוע שעכשיו איראן תנצח וישראל בטוח תפסיד. שנייה, לנשום עמוק, טווח קצר, טווח בינוני, טווח ארוך, כמו שאמרתי, ונתקדם מכאן. כן, אז אני מסכים איתך, אני מניח שקרן משותפת של $300 מיליארד, תראו, בסוף צריך לשלב, לאחד, הבריון הזה בסוף צריך להרגיש איכשהו שחלק מהשכונה, וכולנו בסוף אני חושב שמקווים ונשענים על זה שבאיראן יש הרבה מאוד צעירים, הרבה מאוד חילונים, וכל יום שעובר פחות ופחות אנשים שהם אנשי מהפכה, הם חלק מהאוכלוסייה, ועד כמה מיעוט יכול להחזיק in check, אם תרצה כזאת כמות גדולה של אזרחים, זה בעצם הבית שאנחנו מאמרים עליו. אני חושב רק לסיום, הרבה ישראלים קיוו שהעם יקום ויעשה את העבודה, זה כבר, זה לא שלנו, ובוא נכבד את העם האיראני, ובוא נכבד את ההיסטוריה שלו, ונאחל להם שיהיה להם טוב, ושאנחנו נשאר חזקים ומוגנים, והשלב הראשון לזה, לדעתי, זה דוקטרינת הקו הצהוב, אולי נדבר עליה בעתיד, אבל בוא נתקדם עם התוכנית שלנו, אז תודה על העדכון הזה, יונתן, אנחנו בהסכמה, ואני שמח שאתה גם מקבל את זה שאני מנסה קצת להכניס לפרופורציה, כאילו, מה ציפינו? לגמרי. כן. תראה, אנחנו מדברים פה, אנחנו מדברים על AI לפחות פעם בשבועיים, ואנחנו נורא, שתדעו, מאוד משתדלים לא ליצור AI פתיג. לפעמים גם לנו נמאס לשמוע מזה, אבל באמת השבוע קרה משהו שגרם לנו לזכור אוזניים, ואני חושב שלכם בבית תהיה תגובה דומה. כי תראו, עד השבוע ארצות הברית מגבילה בחוק מסחר ושימוש בשבבים, בציוד לייצור שבבים, השטג ASML, בטכנולוגיות גרעין וטכנולוגיית חלל. Fair enough. ברור לנו שהדברים האלה צריך לפקח, מי נוגע בהם, מי רואה אותם, מי משתמש בהם. הסיבה היא ברורה, אלה טכנולוגיות שמגדירות את העליונות הכלכלית והצבאית של ארצות הברית, וככאלו, ממשלת ארצות הברית מגבילה את השימוש בהן לחברות אמריקאיות ולקבלני משנה אמריקאים ברישיון ובפיקוח. והנה השבוע, משרד ההגנה האמריקאי מודיע, וזה חשוב מספיק שאני אצטט, ממשלת ארצות הברית מכוח סמכויות ביטחון לאומי, מוציאה הנחיית פיקוח על ייצוא, המחייבת להשעות כל גישה לפייבל 5 ומית'וס 5, עבור כל אזרח זר, בין אם הוא נמצא בתוך ארצות הברית, ובין אם מחוצה לה, כולל עובדים זרים של אנתרופיק עצמה. אוקיי, וואו. אנתרופיק הודיע שבגלל ההגבלה על עובדי החברה שרבים מהם בעלי אזרחות זרה, כמו שאמרנו, המשמעות האפקטיבית של הצו היא, ואני עכשיו מצטט את אנתרופיק, אנחנו נאלצים באופן מיידי להשעות את פייבל 5 ומית'וס 5 עבור כלל לקוחותינו, כדי להבטיח עמידה בדרישות החוק. הגישה לשאר המודלים של אנתרופיק לא תושפע. תראה יונתן, עד היום החוק שלט בפסי ייצור, מכונות, מוצרים וחומרי גלם ספציפיים. יכולת לפקח על מי עובד בחדר הסטרילי של TSMC בטיואן, ובוודאי של-CIA יש היכרות מלאה עם כל מי שעובד בספייס-X. אבל הפעם בתוכנה עסקינן, והגישה לתוכנה הזאת יכולה להגיע מכל מקום בעולם, וממשלת ארצות הברית בעצם, יונתן, אומרת שהתוכנה הזאת היא בעלת פוטנציאל, התוכנה שאני אומר, סליחה, מית'וס 5, ותכף נדבר על פייבל 5, הן בעלות פוטנציאל גבוה ללוחמת סייבר או ללוחמה ביולוגית. כן, אבל אני חושב שיש כאן בעצם, סליחה, אני חושב שיש כאן בעצם שני צירים, שהאמת, כיסינו אותם בפוד בשלושה חודשים האחרונים, והם עכשיו נפגשים בצורה שהייתה די צפויה. בניגוד לאירוע האיראני, כאן יש ממש התפתחות ליניארית, צפויה, שאפשר היה ממש לזהות אותה בזמן. אחד, המסמך של אסטרטגיית הביטחון הלאומי האמריקאי, דצמבר,
ממש אומרת, בינה מלאכותית, אנחנו לא הולכים להפסיד לסינים. פול סטופ, נעשה כל מה שצריך. אחד. אחר כך מגיע הפנטגון, אומר, בינה מלאכותית לא מפסידים, ונותן הנחיה ל-CDO, ל-Chief Digital Officer של הפנטגון, אתה עכשיו ב-war footing, אתה במנח מלחמה, אתה תקבל את כל המשאבים שאתה צריך, את כל מה שזה, כדי שהבינה מלאכותית למעשה תהפוך לנשק, אוקיי? אז מגיע המסמך של היועצים הכלכליים של הבית הלבן. זה הכל קורה ברמת כל אחד 3 שבועות, והם מאוד קוהרנטיים אחד עם השני, שאומר, AI and the Great Divergence, העולם הולך להתחלק למדינות שיש להם פאונדרי, דאטה סנטרים ואת כל מה שצריך, וכל השאר שיזכירו בעלים של AI וסוחרי AI. והוא אומר, מי שיהיה סוחר AI לא יוכל להפוך להיות בעלים של AI לעולם. בגדול, אני נורא מפשט, אבל מסמך אחרי מסמך אחרי מסמך. זה ציר אחד, שהיה מאוד ברור שבנקודה מסוימת, כשאמריקה תגיע לאיזה פרונטיר מודל, היא תעשה ופוניזציה, היא תהפוך את ה-AI לנשק, ברמת אקספורט קונטרול וכל מה שנדרש. זה ציר אחד, אנחנו רואים אותו מתממש. בציר השני, דריו עמודאי, המנכ"ל של אנתרופיק, בעצם מוביל את החברה שלו ממש לתאונת רכבת בהילוך איטי. מתחיל ואומר לפנטגון ולציבור האמריקאי, לא יהיו במקומות עבודה, מלחיץ את כולם, הוא וגם סם אלטמן, כן? אחר כך אומר, מדור לדור זה נהיה מטורף וכן הלאה. ואז הוא אומר, צריך רגולציה כי משהו פה לא עובד. ואז כשהוא מוציא את מיתוס, עושה את כל הרעש, כי מיתוס מסוגל למעשה לפי הטענה, למצוא פרצות סייבר ולפעול כהאקר אוטונומי, נכנס כל האירוע הזה של הגארד-ריילס, ואז הוא מוציא את פייבל. אגב, מי שלא שם לב, בתחילת השבוע לפני האקספורט קונטרול, לפני ההגבלות, הוא כותב מניפסט שלם, שהוא אומר, הגענו לנקודה שבה AI נורא נורא מורכב, ואני רוצה שהרגולציה תראה כמו ה-FAA, ה-Federal Aviation Authority, נכון. שכשבואינג מעלה מטוס חדש, ה-FAA מריץ עליו בדיקות של 3 חודשים, 3 שנים, 5 שנים, כמה שנדרש, ואז מאשר בעצם מה אומר דריו, אני רוצה להיות בואינג. אני רוצה להיות במצב תחרותי, שאחרי שאני עברתי את הסף, כל מי שרוצה לבוא להתחרות איתי, יצטרך לעבור רגולציה. יומיים אחר כך הוא חוטף בראש את הדבר הזה, ופה יש את הסיפור של אמזון, שהחוקרים שלה גילו את הג'יילברייק באחד המנגנוני הגנה מפייבל למיתוס, והנה אנחנו כאן. 2 צירים, אחד הציר האמריקאי של הפוליסי, של התחרות עם סין, של ה-AI וזה, והציר השני, ציר של איזושהי התנהגות שקשה להסביר, של אנתרופיק, שגם רבה עם משרד ההגנה, אנחנו יודעים את זה עד היום, למיטב ידיעתי זה לא הופסק, הם נחשבים, השימוש באנתרופיק נחשב סכנה לשרשרת ההספקה של הפנטגון, אוקיי? ובום, ושני הדברים האלה נפגשו. מסקנה אחת חשובה בנקודה הזאת לישראל, בעיניי משמעותית, לי יש אנתרופיק, כאילו יש לי קלוד הכי מתקדם על המחשב, ואני לא יכול להשתמש ב5. זה כמופיע לי בלמעלה, שקלוד 5 לא unavailable. אם זה ימשיך, זה סימן למה שמכנים ל-Sovereign AI, לעידן, הכניסה לעידן של מנגנוני AI ריבוניים. ואני חושב שזה לא טוב. תאר לך שהרגולטור האמריקאי מגביל את גוגל, ואומר רק מי שאזרח אמריקאי יכול להשתמש בכוח של המנוע חיפוש הזה. כן. או משהו בסגנון. אז פה אני רוצה לחבר בדיוק את הדברים שאמרת, אבל קודם אולי למאזיננו הפחות מעורים, אני רוצה לתת טיפה רקע, כי דיברנו על מיתוס בפרק 50 כמדומני, תזכורת מהירה, מיתוס היא גרסה של אנתרופיק, שאם אתם זוכרים, גילתה 2,500 באגים בכל מיני תוכנות, ובכללן תוכנות קריטיות, מערכות הפעלה כמו OpenBSD, שנחשבת לתוכנת קוד פתוח שהיא סטנדרט זהב בהבטחה, ואז אם אתם זוכרים, אנתרופיק שמה ברקס להשקה של מיתוס, וכינסה את כל חברות הטק הגדולות, לפרויקט שנקרא Glasswing, והפרויקט היה אמור לתת לחברות זמן להקל את הדבר הזה, לזהות את הפרצות שלהן, לפני שהקוריאנים יזהו את הפרצות. ופייבל 5, זה בעצם הגרסה המתוקנת של מיתוס, שאנתרופיק מוציאה, בעקבות ההערות האלה, או הפחד הזה, שאפשר לעשות שימוש סייבר, או לוחמה ביולוגית, או שימוש לא ראוי במיתוס, אז הם הוציאו את פייבל, ופה בעצם אולי סיפור, שאתה מדבר עליו יונתן, שנדלק,
והסיפור הזה הוא בכלל לא סביב היכולות של הטכנולוגיה, כמו על הסמכויות של אנתרופיק. כי מה היה? במשך 3 ימים, אנתרופיק שמשיקה את פייבל 5, והיא פשוט השיקה את מיתוס עם חסמים מסוימים, ובלמים כדי למנוע. ומה היו החסמים והבלמים? זה בעצם פילטר, זה אותו מודל בדיוק, אבל עם שכבת הגבלות, שכביכול חוסמת את היכולות סייבר והביולוגיה. זאת אומרת, אם תשאלו את פייבל 5, איך מערבבים דשן עם ניטרוגליצרין, הוא יסיק שאתם רוצים לבנות פצצה, וישנמך לכם את הגרסה, ולא ייתן לכם את יכולות החישוב של מיתוס בגרסה החדשה. וכשקוראים את האותיות הקטנות של המסמך הטכני, שלא אני קראתי כי הוא 300 עמודים, אבל התגלו 2 דברים שאיך נאמר הם מאוד בעייתיים, מבחינה חברתית, חוקית, פילוסופית, לשם אני רוצה לקחת אותך. אם דרכת בטעות על אחד הטריגרים של פייבל, למשל ניסית לפתח תרופה יונתן, אפרופו האייטם הבא שלנו, אבל שאלת לגבי כימיקל שעשוי לשמש בנשק ביולוגי. אז אנתרופיק הורידה לך את הגרסה באופן אוטומטי לתוכנה פחות מתקדמת, בלי להגיד לך דרך אגב. עכשיו, לי ולכם זה לא כל כך משנה, אבל כשאתה חברת ביוטק שמריצה רגרסיה על אקסל עם 50,000 שורות, אתה לא תקבל את הפלט באותה רמה שאתה מצפה לקבל. זה כבר חיסרון תחרותי מובהק. העניין השני היה שבמסגרת הפיקוח החדש של אנתרופיק, היא בעצם ויתרה על מה שנקרא Zero Data Retention. זאת אומרת, הנוהל הקודם היה שהדאטה שלך נמחק משרתי אנתרופיק ברגע שהסתיימה המשימה. סיימת את השאילתה, נמחק. ובעצם מעתה אנתרופיק אומרת, לא, אני אחזיק עותק של המחקר שלך ל-30 יום, לכאורה כדי לבדוק שאתה לא מנסה להכין פצצה ביולוגית, אבל בפועל, אלה הסודות המסחריים שלך, והם כרגע על השרת של מישהו אחר. אז יונתן, אני רוצה להגיע לעניין אולי היותר נפיץ, כי יש לנו פה בעצם תסריט שחברה פרטית מתחילה לקבוע מי מקבל גישה לידע. אם דריו עמודי לא אוהב יהודים, אז טבע לא יכולה לפתח את הגרסה הבאה של הקופקסון. תשמעו, אוקיי, אלה החלטות של מדינה, ולא החלטות של פרטיות, ותכף נגיע לברני סנדרס, ואני מאוד רוצה להגיע איתך לשם, אבל ברני אומר, החברה הזאת נבנתה על הידע האנושי, זו אינפורמציה שהאנושות כולה פיתחה יחד במשך 1000 שנים, ועכשיו באתם ועשיתם איזשהו פילטר מעל זה, ועכשיו אתם מחליטים מי משתמש בזה ומי לא, זאת אומרת, קח אותי קצת למקום, ממש 10,000 רגל פילוסופי, מי פה הבוס? לא, מי מחליט? לכן אני אומר שהרעיון שאנחנו מתגלגלים לאיזשהו עולם של בינה מלאכותית שיש בה בעלים וסוחרים, כן, זה אירוע מאוד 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 מסוכן, אני חושב, לאנושות, ואני אגיד לך יותר מזה, גם אחד הניתוחים המקצועיים שנעשו למודל לפייבל עוד כשהוא היה בחיים, בגזרה הבינלאומית, זה לא רק שאם אתה חוקר איך להכין פצצה, או פתרון, או האקינג לסייבר, גם אם הוא מזהה שאתה מנסה לייצר בינה מלאכותית שטובה יותר ממנו, הוא גם מעט את עצמו, וגם כאילו הוא מפריע לך. זאת אומרת, יש פה מערכת שגם לא נותנת לך להתחרות בה. היא אומרת, אתה תשתמש בזה כמו שאני רוצה, ואל תשתמש בזה ליצור מוצר טוב יותר ממני. ולחברים שלי שהתעסקו עם פייבל ושאלו אותו שאלות על תודעה, לא רוצה לקרוא לזה תודעה, כן, בעצם אתה יודע, על תודעה, גם היה שם כבר ניחוח כזה של תשובות מתוחכמות. זה מודל כנראה באמת עם פריצת דרך משמעותית בדרך לבינה מלאכותית שיש לה איזשהו אלמנט שחושב לבד וקרה כאן כנראה משהו. זה לא סתם שההגבלות האלה נוצרו. עכשיו תראה במקביל, אנתרופיק מוגבלת, זה מיטיב עם השחקנים האחרים לכאורה, עם OpenAI, זה מיטיב עם ג'מיני, זה מיטיב עם הסינים. כן? כשאתה מגביל את הגישה, אז אם אני לא אזרח אמריקאי ואני לא יכול לחקור, אז אני אלך לעבוד בחברה סינית, או אני אלך לעבוד אצל מתחרה. כאילו, האם יש כאן גם איזושהי נקמנות באנתרופיק ספציפית על כל הדינמיקה שהייתה מול הפנטגון? אני לא יודע, אבל עתיד שבו, כמו שאתה אומר, פילוסופית, כתפיסה, התרגלנו לדאטה שעובר ולגלובליזציה וליכולת שכולם לחקור ושל האנושות להתקדם לעבר האמת בכל הכלים,
נראה שיש כאן באמת סטבק משמעותי. באייטם שלי על הבריאות, נדבר על AlphaFold, על המערכת שגוגל פיתחה, בינה מלאכותית מתוחכמת לסימולציה של קיפול חלבונים, שהיא עשתה את הצעד ההפוך, היא הפכה אותה לאופן סורס. ואמרה, כל מי שרוצה לפתח תרופה, אפרופו מה שאמרת על הקופקסון, אנחנו נותנים את הנגישות לדבר הזה בחינם. אז כן, אנחנו רואים כל מיני גישות, בהחלט שבוע דרמטי מאוד בגיאופוליטיקה של ה-AI. אני יכול להציע לך אולי קו מחשבה אחר, זה משהו שמתחבר למה שאתה אמרת. אתה אמרת שהדבר הראשון במעלה מבחינת האמריקאים, אנחנו לא הולכים להפסיד לסינים. אז תעקוב איתי שנייה, כי יש פה משהו, אני מסרב, אוקיי, לא מסרב. אני רוצה לחשוב שסם אלטמן ודריו עמודי הם א', אנשים מחושבים מאוד, חדים מאוד, חריפים מאוד, ב', יש לי הרגשה שהם ישבו לי יותר מכוס קפה אחד עם ה-CIA, FBI ו-NSA, ויכול להיות ששם בחדרים האלה נוצרים איזה שהם הסכמים, וזרום איתי שנייה אחת, יונתן יקירי. הרי בא סם אלטמן ואומר, שניהם מפחידים, זה ייקח חצי מהעבודות. סם אלטמן אחרי זה אומר, תשמעו, התבלבלתי, אני לא בטוח זה באמת לוקח חצי מהעבודות. ודריו הוא אלוף העולם בהפחדות, נכון? אלוף העולם. ושניהם בעצם צועקים במשך שנים, תחזיקו אותי, תגבילו אותי, אני בונה כאן תוכנה שתייתר אתכם. הם מפחידים את האזרחים, אבל מלהיבים מאוד את המשקיעים, כי המשקיעים ממש רוצים תוכנה שמחליפה משכורות. יש לי תחושה אולי כשדריו אומר, יצרתי תוכנה שיכולה לייצר פצצה ביולוגית, אנחנו צריכים רגולציה. שוב, תחזיקו אותי. הוא בעצם מתכוון, כמו שאמרת בדיוק יונתן, הוא רוצה להיות בוינג. הוא רוצה שהממשלה תטיל מגבלות על מודלים אחרים שעלולים להתחרות בו. ואני רוצה לחזור למה שאמרת, אנחנו לא הולכים להפסיד לסינים. כי הסינים ומטה תפסו כיוון אחר. אופן סורס, קחו, תשתמשו. ויכול להיות שדריו וסם אלטמן אומרים, רגע, זה האויב הגדול שלנו. שהידע שם הוא לא יהיה, הוא יהיה אופן סורס וכל אחד יוכל להשתמש. ואז הם צועקים, גוואלד, חייבים לעצור את זה. בעצם אולי הם אומרים, צריך לעצור את אופן סורס, לשים גדר ולהחליט, חבר'ה, יש OpenAI, ג'מיני, אנתרופיק ופרפלקסיטי, כל השאר אתם בחוץ, אנחנו בוינג ואיירבס החדשים. יכול להיות שיש לנו פה איזה איפכן מסתברה כזאת? לא, זה ממש אחד התרחישים שיכולים לקרות, ממש ככה. כי בעצם מה הם אומרים? אם סין עשתה צ'וק פוינט במינרלים במתכות נדירות, ועכשיו האיראנים עשו צ'וק פוינט בהורמוז להליום ולגז טבעי, אז אמריקה היא תהיה מדינת הצ'וק פוינט על ה-AI. ובגלל שהיא גם עצמאית והיא לא צריכה את האנרגיה, יש לה הכל על אדמתה, אז היא יכולה להגיד, אתם תתקעו עם כל הצ'וק פוינט שלכם, ואנחנו ניפגש בעידן הבינה המלאכותית הסופר אינטליג'נט. יכול להיות, מה שבטוח זה שזה לא הולך להיות אירוע שפשוט הטכנולוגיה הכי טובה תנצח, וכמו שחווינו באינטרנט. כן, כי לי יש הרגשה שדריו וסם אלטמן באים לדיוויד סאקס, ה-AI זר של ממשלת ארצות הברית, ואומרים לו, תקשיב חבר, 90% מהסטארט-אפים היום מפתחים על אופן סורס סיני. הסינים פשוט סופגים את כל האלגוריתמיקה שהולכת קדימה. אנחנו צריכים לשים פה איזה סטופ. וואלה, מעניין, נעקוב, גם אם נרצה וגם אם לא נרצה, יונתן, אנחנו נעקוב, אבל סופר מעניין באמת. זאת לא התפתחות רק טכנולוגית. אגב, זה גם מתחבר להנפקה של SpaceX, כי חלק מהמכפילים יושבים על הרעיון של דאטה סנטרים בחלל, של שירותים ל-AI וכל הדברים האלה. זאת אומרת, חלק לפחות הסיפור שנמכר למשקיעים, ושמשקיעים קונים אובסטי כמניה מבצעת יפה מאז ההנפקה, זה שבינה מלאכותית והתשתיות שלה, אנחנו ממש עוד לא בתחילת הדרך של התהליך הזה. כן, לפי דעתי, לפי שווי ההנפקה והמניה של SpaceX, אני חושב שגם הסופרמרקט בשכונה שלך יש לו קשר לשווי של SpaceX, ואולי אנחנו נדבר על זה, אנחנו נותנים קצת למים לשקוע, נראה מה קורה שם. אבל, תשמע, יונתן, חברה טובה שלי גרה במקסיקו סיטי. היא חלק מתרבות הנוודים הדיגיטליים,
וכולנו יודעים שיש מלא כאלה, אני פשוט לא ידעתי שיש קהילה ממש גדולה שלהם במקסיקו סיטי. אגב, אם חושבים על זה, כן, אם חושבים על זה, זה הגיוני מאוד. הרבה מהם אמריקאים שלא יכולים להרשות לעצמם לגור בקליפורניה. עכשיו, הבחורה הזאת היא חיה נכון. היא עובדת בסיודד דה מחיקו, בעיר הגדולה, אבל תקשיב, כל שבועיים היא חותכת לשבוע לגלוש בעיירת חוף, שהיא מרחק 6-7 שעות נסיעה משם. אז אנחנו מקשקשים על דה ועל הב, והיא מספרת לי שהבעלים של הבית שהיא מזכירה שם בעיירה, משלם פרוטקשן לקרטל המקומי. אז חקרתי אותה קצת ואמרתי, כאילו, מה, לא מפחיד שם? כאילו, היא אומרת לי, ממש לא. להפך, אין בעיירה הזאת משטרה, לא ראיתי שוטר בחיים שלי. ואף אחד שם לא מסתובב עם מפתח, אף אחד לא עולה על דעתו בכלל לנעול את הדלת, כי אין פשיעה. כי בעיר שבה שולטת משפחת פשע, אין פשיעה. ובערים שבהם המדינה כן שולטת, במיוחד במקסיקו, יש פשיעה ובשפע. וזה ממש גרם לי לחשוב על הדואליות הזאת. במיוחד במקסיקו, שנהנית, אתה יודע, חפרתי קצת, מקסיקו נהנית בשש שנים האחרונות, מאז הקוביד, מגידול בלתי פוסק בהשקעות זרות. ועדיין, יונתן, הגידול בתוצר הלאומי של מקסיקו נמוך מהממוצע העולמי, ואפילו נמוך מהממוצע באמריקה הלטינית. אז הבאתי לך קצת מספרים, ואני רוצה שתחבר לי אותם למה אתה חושב מקרו, על איפה מקסיקו עומדת. יש משהו שנקרא The World Justice Project, מדד הצדק העולמי. זה ארגון בינלאומי, NGO לא ממשלתי שיושב בוושינגטון, ושם מקסיקו מדורגת במקום ה-135 מתוך 143 מדינות, שזה יותר גרוע מגרוע, במדד הצדק העולמי, או אם לצטט את החוקרים, אפס אמון בשלטון החוק. מקסיקני יגיד לך, שאם אתה רואה שוטר ברחוב, עדיף שתעקוף ותעבור דרך הסמטה, כי הסיכוי שהשוטר ירוקן לך את הארנק, הרבה יותר גבוה משמישהו ישדוד אותך בסמטה. ותשמע, קשה להתווכח עם זה, ב-2019 משטרת מקסיקו עצרה את הבן של אל צ'אפו. הקרטל שלח 400 לוחמים לעיר קולאיקן, שתוך כמה שעות שרפו רכבים, חסמו כבישים, ירו באוויר, ופחות מ-24 שעות אחר כך, הממשלה שחררה את הבן של אל צ'אפו. דרך אגב, לא שונה בהרבה מהחרדים אצלנו שחוסמים את הכביש, והממשלה מורה למשטרה הצבאית להפסיק ללכוד עריקים. אותו דבר מינוס השריפת מכוניות והירי באוויר, תודה לאל. אז במקסיקו האזרחים מפסיקים להאמין בשלטון. אז אם יונתן אני חוזר לדואליות הזאת, מבחינת הכלכלה יש גידול אדיר בהשקעות זרות במקסיקו, בשנה שעברה 41 מיליארד דולר, שיא היסטורי. יונתן, אתה בטח מודע למונח שנקרא friendshoring, nearshoring, אז אני רק לפני שאני מעביר אליך, יאפס את המאזינים שלנו. הקורונה חשפה את ארצות הברית למצב בלתי אפשרי מבחינתה, וזה שאפילו קונטיינרים מפלסטיק, שלא לדבר על כפפות ניתוחים, שלא לדבר על מסכות, הכל יוצר בסין, והנה, שום דבר מזה לא הגיע לארצות הברית בשעת חירום, ופרנד-שורינג פירושו להעביר את הייצור הלא מתוחכם לפרנדס, לחברות, למדינות קרובות, לשכנות, ועל הבסיס הזה, בשש שנים האחרונות, באמת יותר ויותר מפעלים קמים במקסיקו, יותר ויותר השקעות זרות נכנסות למקסיקו, כדי לייצר שם, וכמובן שהיתרונות של מקסיקו ברורים, גבול ארוך עם ארצות הברית, קרבה, והסכם סחר חופשי, USMCA. אז בוא יונתן, תחבר לי את הדברים האלה. שמע, ששלחת לי אתמול את הסיפור של הידידה שלך, ושאמרנו שנדבר על זה, אז נזכרתי באחת החוויות המעניינות שקראו לנו ב-Healthy.io. כמו שאתה יודע, כשהחלטתי להביא מנכ"ל אמריקאי, וכשהתחלנו להיערך לשינויים המשמעותיים שצריכים לקרות, Healthy החליטה לבנות את הפסי ייצור שלה בסין, בשיא 2016, 17, 18, כן? ואתה יודע, once בנית פס ייצור, זה בעיה. לא שזה כזה יקר, אבל זה השקעות הוניות, ולך תמצא מקום אחר וכן הלאה. ואני זוכר שהמנכ"ל די היום, רון זוהר, ה-Chief Product Officer, אז אחד הפרויקטים המשמעותיים שהוא התחיל להניע היה להעביר את הפסי ייצור
מקסיקו. מקסיקו, מה אתה אומר? כן, כי בעצם זה פקג'ינג יחסית פשוט, כי המוח יושב בענן. יש לך nearshore, קיבלנו אישור FDA, אתה יכול לעבור את הגבול, אתה יכול להחזיק 3PL, כאילו מחסני לוגיסטיקה עם כל מה שה-FDA צריך, ועוד דבר מדהים, עזוב רגע את מה שקרה אחר כך עם המכסים, אם אתה במקסיקו, אתה גם זכאי בגלל ההסכמי סחר חופשי לכל מיני הטבות מהממשל ומענקים. אז אני חוויתי את האירוע הזה של מקסיקו ממש כאילו מקרוב. ממש היה לנו תוכנית מגירה לאיך לוחצים על כפתור ומעבירים את מרכז כובד הייצור שלנו מסין למקסיקו, והובילו את זה אלון בלומנצוויג, רון זוהר, כל הצוות המקצועי הבאמת באמת בעילית שבעילית שיש לישראל להציע, ואחר כך גם מימשו חלק מהדברים האלו. אבל מה שקורה במקסיקו היום זה שבאמת זה כאילו שתי מדינות באותה מדינה. תסתכל למשל על אחוז גביית המס. זוכר שדיברנו על זה שבפקיסטן זה כאילו 8% מהאזרחים משלמים מס. אז מקסיקו מגיעה לרמות, לא אותן רמות, אבל לרמות מאוד מאוד בעייתיות. לכן חלק גדול מהאנשים בעצם חי בכלכלה שחורה לחלוטין, בלי נגישות לחינוך סביר וכן הלאה. ואתה מגיע למצב שמי שבשייכות לכלכלה האמריקאית, הוא בעצם, לא יודע איך לקרוא לזה, המגזר הפחות יצרני האמריקאי, שעובד מעבר לגבול, ומי שלא שייך לזה, או לתעשיית התיירות, חי חיים הזויים, בין היתר הידידה שלך שחיה שם באחת מהעיירות, חושב, זו גם מדינה מאוד מאוד גדולה, יש להם עוד בעיה גדולה, מעבר לקרטלים שהשתלטו, ובעצם פשע מאורגן מאוד חזק, זה הילידים, מחוזות כמו צ'יאפס, כל מיני מקומות כאלה, שיש שם עוני, זה כמו באפריקה, כי השתלטו, לא נתנו להם שום זכויות, זה כזה אנשים שהם קצת בחזות שלהם, נראים ממש כזה כמו בני אינקה ומאיה כאלה של פעם, אתה יודע, עם סלים, עם זה, ממש לא... אז מקסיקו זה מין מקום כזה שמאוד מאוד קשה, אני חושב, להגיד עליו משהו, איך אני אגיד, גם דיברנו על קולומביה לפני שבוע, זה מין מקומות כאלה שאנחנו כישראלים קשה לנו להבין את זה, והאמת היא, אני חושב ש7 מיליארד אנשים חיים קרוב יותר למודל הזה, מאשר למודל שאתה ואני מכירים. כן. אתה יודע, הצמיחה של מקסיקו היא בסך הכל 1.25% בשנה. הממוצע העולמי הוא 3. דיברנו על זה שישראל 4.2, דרום מזרח אסיה בכלל כפול 6%, ואמריקה הלטינית עצמה צומחת ב2.5%, אז מקסיקו גם שם מפגרת, וזה בעצם הפואנטה, וזה בעצם לזקק את הדיון, שמקסיקו מושכת השקעות כמו מדינה פורחת, אבל צומחת כמו מדינה תקועה, כי באותה עיירה שדיברנו עליה, הקרטל פותר את בעיית הביטחון, אבל הוא לא פותר את בעיית האמון. ובלי אמון אין סגסוג. אני אסביר. מי שבאמת נפגע מהקרטלים הם לא התיירים, ולא המפעל של פורד, ולא איפה ש-Healthy.io בונה את המכשירים שלה, שזה מאחורי מערכת מאובטחת שיוצאת ומעבירה את הגבול בצורה מסודרת. הנפגעים האמיתיים הם בעלי המסעדות, חברות ההובלה שצריכים לשלם כדי לעבור בכביש, הקבלן המקומי, היזם הקטן, כי אם אתה צריך לקחת את החסכונות שלך כדי להקים עסק, ובסוף עלול לבוא הקרטל ולקחת לך אותו רק בגלל שהצלחת יותר מדי. ויונתן, זה בדיוק מה שאמרת, מה שקורה במקסיקו, יש מעמד ביניים שלא גדל. ואני חושב שהלקח, ויש גם לישראל מחשבות סביב העניין הזה, מדינות נהיות עשירות כשאנשים מאמינים, דרך אגב רואים את זה בכל מקום, כשאנשים מאמינים שאם הם יעבדו קשה, ייקחו סיכון, יפתחו עסק ויצליחו, אף אחד לא יבוא לקחת להם את זה. וזה בדיוק מה שזכויות קניין מייצרות. זכויות קניין לא מייצרות עושר, הן מייצרות אמון, והאמון הזה הוא הדלק שבונה מעמד ביניים. אז בואו נברך על מה שאצלנו יש. גילי, 100%. ישראלי שפותח עסק לא עולה בדעתו, שמישהו אומר לך, נעים מאוד, אני השותף שלך, סליחה, אני יודע שאני קצת פריבילג שעובד בתל אביב, ואני יודע שבצפון אנשים נדרשים לשלם פרוטקשן, כדי שלא ישרפו להם את השדה, ושהקבלן בעומר לא יכול לבנות, בלי להעסיק חברת שמירה מהשבט המקומי, ואלה דברים, זה בעצם הפואנטה שלי, יונתן, אלה דברים שצריך לחדד, אלה דברים שאסור לוותר, על העניין שמי שחולם לעשות עסק, אף אחד לא ייקח לו אותו.
גילי, 100%. זה בדיוק ההבדל בין איך שזה עובד בשטח, בקטן, וזה נראה לך שזה עובד בעיירה הזאת, לבין מה שאתה מפסיד במקרו, ואת היכולת של מדינה וחברה שלמה לצמוח. הסיבה, למשל, של מסעדנים בישראל קשה, וגם למלונות, והמלונות פה יקרים, אתה אומר לך, תשמע, אני חציתי את הגבול לעקבה, אני משלם על אותו מלון עם פי 2 אוכל לזה, שליש מחיר. ברור, כי לאנשים שעובדים שם אין זכויות, אין שכר מינימום, אין הפרשות חובה לפנסיה, אין אכיפה, כאילו, מה חשבנו שיקרה, כן? זה גם במסעדות בישראל, אנחנו מדינה מתוקנת, שמשלמים במס, שהמס הזה הולך לשחקן מרכזי שמטפל בתחבורה, ואגב עושה עבודה רעה מאוד, כן? אבל לא משנה, אני אומר תשתיתית, והטוב הכללי הוא הרבה יותר גדול מהמחיר שעלה לי המלון. אני מוכן לשלם על המלון יותר, כדי שתהיה העסקה הוגנת לעובדים, כדי שהמס הזה יגיע חזרה, ויהיה בית ספר טוב לכולם, ונמשיך לגדול כחברה. אחרת, קרא לך מה שקרה במקסיקו. 80% מהאנשים חיים את החיים שאתה תיארת, של האישה הזאת, של החברה בעיירה, תחת איזשהו, זה חיים סבבה, זולים, affordable, ואין להם עתיד. אין להם איך להתקדם הלאה, אין להם איך לבנות את התרופה יותר טובה, ואם חס וחלילה הם יהיו חולים בסרטן בגיל 40, אתה מדבר על זה, אז לא יהיה להם את המתקן הממשלתי שיטפל בהם, והם פשוט ימותו, שהם יהפכו להיות הומלסים. אנחנו לא רוצים לחיות בחברה כזאת. ולכן הבייסליין של שירותים ציבוריים הגונים, תשמע, מה שאתה תיארת זה על עומר ועל הפרוטקשן בצפון, אתה חושב שגם אין פרוטקשן בתל אביב? אנחנו בפשיטת רגל גמורה של מערכת האכיפה. איך הדבר הזה קורה? לא בגלל שאנשים לא משלמים מיסים, אנחנו עדיין משלמים המון מיסים, אלא בגלל שיש איזושהי דינמיקה של התפרקות מאחריות. בטווח הארוך, זה מייצר קריסה. והיינו שם, גילי, היינו שם, בין 75 ל-85, חיינו את העשור הזה, עוד פחות ועוד פחות ועוד פחות משלם מס, והקיבוצים לא משלמים את החלק שלהם, ואלה לא פושטים רגל כי לא רוצים לומר עליהם, והוא מועל בבנקים, בסוף קרסנו. ובנינו מחדש, בצורה הכי מדהימה שאפשר לבנות, בוא נקווה, וזה מה שעלינו עושה, שזה לא נקרוס שוב כדי שזה יקרה. אמן ואמן. יונתן, אנחנו נחרוג ממנהגנו, והפעם אתה תציג לנו מחקר שעם כל הרצון הטוב, ממש רציתי להציג אותו, ושנינו בעצם הבנו, בוא כל אחד שיבין את המגבלות שלו, אז בוא תספר לנו מה קורה בעולמות המחקר הרפואי, ופריצת דרך ששווה לשמוע עליה, ספר לנו. אז קודם כל אני שמח להגיש אייטם פעם ראשונה, אחרי 60 פרקים, והוא אייטם מאוד חיובי. אני רוצה לדבר באמת על פריצת דרך בחקר סרטן, ספציפית באימונותרפיה. זה בעצם התחום ברפואה שעושה שימוש במערכת החיסון עצמה, לא כמו נגיד קימותרפיה, שאתה תוקף מבחוץ עם כימיה, כן? ועם כלים מאוד מאוד אגרסיביים, מטאטאים. פה אתה לוקח את מערכת החיסון, אומר, יש לך כלים, ואני הולך להעצים אותך כדי להילחם בסרטן, ותשמע, גילי, קוראים שם דברים מדהימים. אני חושב בכלל, כמו שהצגת את זה בפתיח, העולם המערבי, על סיפו של אירוע מאוד משמעותי ביחס לתמותה מסרטן. ספציפית, לפני כמה שבועות פורסם מחקר, שאני אומר לך, הוא נשמע כמו מדע בדיוני, במקום להוציא את התאים של המערכת החיסונית מהחולה החוצה, שזה מה שאנחנו יודעים לעשות בעשור האחרון, להעביר אותם איזושהי הנדסה במעבדה, ואז להחזיר אותם למחזור הדם, כדי שהם ילחמו טוב יותר בסרטן, שזה מדהים לדבר על זה, שאת זה אנחנו כבר יודעים לעשות. חוקרים הראו שאפשר לעשות את ההנדסה הזאת בתוך הגוף בעצמו. זאת אומרת, להפוך את הגוף למפעל, שמייצר את הטיפול נגד הסרטן, ומקבל את היכולות האלה בלי לצאת בעירוי דם החוצה. במונחים פשוטים, זה כמו לתת למערכת החיסון מודיעין מדויק, לסיכול ממוקד שהיא עושה בכלים שכבר יודעת לעשות, מעולם מה שאנחנו מכירים מעולם חקר טרור. עכשיו, בוא נבין בעצם מה קורה בסרטן ולמה זה דרמה. אחת הדרכים, באמת אחת הדרכים, אבל זה אולי דרך משמעותית, שבה הסרטן מתגבר על מערכת החיסון שלנו, זה שהוא יודע לעטות איזה גלימת העלמות כזאת, על ידי חלבון שנקרא PD1, שהוא גורם למערכת החיסון לחשוב שהוא תא תמים, הוא בעצם משדר לתאים, לתאי T של מערכת החיסון, אני לא סרטן, אני לא סרטן, אני תא רגיל, ואז לא תוקפים אותו. לפני בערך 10 שנים התחילה מהפכה, תרופה בשם קיטרודה, מי שרוצה מומלץ באמת, שימו בגוגל, זה באמת מדהים לראות, הייתה הראשונה שקיבלה אישור מה-FDA. היא בעצם בנתה איזשהו עירוי, שבו אתה מקבל למודיעין כללי, המערכת החיסון, שמאפשרת לה לזהות את התאים הסרטניים, ולהתגבר על ה-PD1 הזה. ככה התחילה המהפכה. אבל מאז, וזה די מטורף גילי, 7 טיפולים מתקדמים אושרו ב-FDA, שמאפשרים להוציא דם מחולי סרטן, לבודד את התאים של המערכת החיסונית,
לעשות להם הכשרה מהירה, כמו מין מכון כושר ואוניברסיטה, ואז להחזיר אותם חזרה לגוף, ואז הם נלחמים בסרטן מאוד מאוד ספציפי. דבר מדהים, זה נקרא CAR-T, למי שרוצה ללמוד על זה מעבר, כאילו ככה להעמיק. אלה סימנים מאוד מרגשים, ובעיניי השאלה הגדולה של האייטם, ושמת אותה, האם אנחנו מתקרבים בסרטן, לרגע שעברנו ברפואת הלב, אז לפני שאני מסיים, כמה מספרים. מאז שנת 70 בלב, בעולם הקרדיו-וסקולרי, התמותה ממחלות לב ירדה ב2/3. זה מטורף. נכון. התמותה מהתקפי לב חריפים ירדה ב90%. זאת אומרת, התקפי לב עדיין קורים, אבל הם פעם היו הורים סופניים והיום לא. ובסרטן, התמותה ירדה בארצות הברית ביותר משליש, וכמעט 4.5 מיליון מקרי מוות נמנעו. עכשיו, עוד דבר מעניין, וזה ה-American Cancer Society מפרסם כל שנה, זה אחוז השרידות. כאילו, היה לך סרטן, מה האחוז שלך לשרוד 5 שנים ומעלה? כן. 5-year relative survival rate, תקשיב לזה, נתונים משוגעים. מדד השרידות המשולב, לכל סוגי הסרטן, פה אני מקריא ממש מהטקסט של המחקר, הגיע לציון של 70% עבור מי שהובחן בין 2015 ל-2021. זה לעומת פחות מ-50% באמצע שנות ה-70. זאת אומרת, היום אנחנו על 70, המחקרים החדשים מדברים על 74-73% של 5-year survival rate לכל סוגי הסרטן, והסיפור הכי משמעותי זה הסרטנים המאוד מאוד קטלניים. מיאלומה למשל, שזה הכפלה, מ-30% הישרדות ל-62, וסרטן כבד, שזה מ-7% ל-22, זה עדיין, 22 עדיין נמוך, אבל אתה יודע, זה מה שזה. שאלה גדולה, אם אנחנו הולכים לסיטואציה שבה CAR-T, אימונותרפיה, ואלפא פולד שדיברנו עליו של גוגל, והבנה של איך חלבונים מתנהלים בסימולציה, ומניעה כמו עישון וכן הלאה, מובילים אותנו למצב, שבו אנחנו מתקרבים בסרטן לאיזשהו escape velocity. כל שנה שאתה חי, שאתה שורד, המדע משתפר מהר מספיק כדי לתת לך עוד שנה. ועוד פעם, זה לא הזיה. בעולם הלב, ברפואה לבבית, חווינו את זה כבר. אנחנו שם ב-escape velocity, בעוד פעם, סטטיסטית ובעולם המערבי. זה חדשות טובות, לא יודע איך אתה מסתכל על זה, ומה זה כאילו, מה זה גורם לך לחשוב, אבל אני חושב שאנחנו ממש בעידן מאוד מאוד מיוחד בזה, והמחקרים האלה מהשבועות האחרונים ב-CAR-T, הם משוגעים. קודם כל, יוני, אני מבקש למחוק את האייטם הזה. לא מתאים לי שאתה מגיש לנו פה אייטמים, יונתן. אני לא... יאללה, בוא נמשיך הלאה. מרתק. בוא נמשיך הלאה. אז לא, יש לי מה לומר. קודם כל, יש לי רק להסביר, יש פה גם, כל הנתונים שאמרת הם מדהימים. קודם כל, ברור למי שתוהה וזה, שתמותה מאי ספיקת לב, או יתר לחץ דם, או הפרעות קצב, הדברים האלה יותר מכפילו את עצמם. אבל חברים, זה בגלל שיש כיום הרבה יותר בני 85 משהיו בשנות ה-70. זאת אומרת, הדבר הוא לא במקום ההתקפי לב הקשים קיבלנו משהו אחר. לא, אלה אנשים שחיים, איך אומרים, זכיתם למות מאי ספיקת לב, אבל 20 שנה אחרי שזה היה קורה בשנות ה-70. וגם כדי להבין שיש משמעות מאוד גדולה למה שנקרא טיפולי אקס ויבו ואין ויבו. זאת אומרת, בתוך הגוף או מחוץ לגוף, מה שיונתן מתאר, שאנחנו מוציאים דם, מעבירים אותו טירונות, סדנת חיזוק, סדנת נוגדנים ומחזירים אותו לגוף, וואלה יופי, $400,000. כי אתם מתארים לעצמכם באיזה תנאים צריך לעשות את זה. והאין ויבו זה סדר גודל אחר של עלויות, זה כמו ההבדל בין חייט שתופר לך חליפה, לבין מפעל טקסטיל שמוציא חליפות, זאת אומרת, מבחינת העלויות, היכולת לקחת לעשות את העבודה בתוך הגוף, לנצל את הגוף בתור המפעל שמייצר את הנוגדנים, זה משהו שיכול באמת להנגיש את זה, ואם אני לא טועה, יונתן, אז התחשיבים מדברים שזה שוק של $75 מיליארד לשנה, אם אני לא טועה, אילי לילי וכל מיני חברות רצות להוציא פטנטים, לקבל אישורים, אלה חדשות טובות, זה דברים שאנחנו מאוד אוהבים לשמוע, ואולי שכחנו בנגיעה לומר, ישראלי, נכון? בחור שלנו. אז יש המון, הייתי אומר, פטנטים ושיטות בעולמות האלה, גם של אימונותרפיה שנולדות פה בישראל. אני אגיד רגע עוד דבר, אני חושב שנגעת בנקודה ממש משמעותית, זה מאוד יהיה מעניין לראות לאן זה ילך בשנים הקרובות, כי זה גם חוזר לאנתרופיק, חוזר לשאלה של איפה AI.
יש ספר שזכה בפוליצר, של מנתח של כירורג, שקוראים לו סידרתה מוכרג'י, זה נקרא קיסר המחלות, The Emperor of All Maladies. ספר מדהים לחשוב, כן, לחשוב שבן אדם שהוא מנתח, כתב ספר ברמה כל כך גבוהה ונגישה, שזכה בפוליצר, והוא מתאר את כל מה שהאנושות ידעה על הסרטן לאורך השנים. מה חשבנו על סרטן בעת העתיקה, ומה חשבנו ברנסנס, ואיך טיפלנו, ואיזה טיפולים, ואיך גילינו את הקימותרפיה. ספר מדהים, מאוד מאוד מומלץ. אתה אומר דבר מאוד מעניין בעיניי, ומחזיר אותי לספר. אחד הרגעים שבהם הבנו איך סרטן עובד, זה כשהתחילו לנתח גופות. אפרופו העבודה של דה וינצ'י, שהיה בתקופה מסוימת, ממש התעסק בזה. לכן הוא ידע אנטומיה ברמה כל כך גבוהה. והציורים שלו היו מאוד מדויקים בהקשר הזה. ואז התחילה מה שנקרא הניתוחים הרדיקליים, שבו היו מסירים גידולים, עכשיו תחשוב על זה גילי, 119, אין הרדמה. תחשוב בן אדם, פותחים לו לא יודע, חותכים לו את היד להוציא גידול, או בוא נגיד במקומות אחרים, ובעצם לוקחים את כל הגידול הסרטני, ועושים את זה רדיקלית, זאת אומרת, את כל מה שנראה כגרורה, מוציאים, משהו נורא, נורא, נורא והיום, כן? היה חומר הרדמה, קראו לו אלכוהול. כן, אז זה אין ויבו של פעם. כן, כאילו היו מנתחים את הגוף, לא היה להזריק לך משהו שעובד אין ויבו. מזה עברו למה שנקרא אין ויטרו. כן, צלחות פטרי, מחקר בחוץ וכן הלאה. והדבר המדהים שקורה עכשיו, זה אין סיליקון. כלומר, לפני שאני בכלל נוגע, אני מריץ סימולציות בבינה מלאכותית, בסיליקון. אני נוסע עם האלפא פולד של גוגל, בודק איך חלבונים מתקפלים, אני לא מזריק לך שום דבר. אתה יודע, הסיפור המפורסם של ג'ונס סלק, שהשתמש בבן שלו, כאחד הנסיינים הראשונים לחיסון נגד פוליו. אז אני חושב שאחד הדברים המדהימים שקורים, זה שככל שנתקדם ברפואת אין סיליקו, כאילו נעשה כל כך הרבה מודלים, וכל כך הרבה, נבדוק כל מיני קנדידטים, למה יכול להיות תרופה שתעבוד, לפני שניכשל בניסוי קליני של $1.5 מיליארד, ה-escape velocity באמת של טיפולים בסרטן, רק ילך ויואץ. וזה מאוד מאוד תלוי, ולכן אני נורא מודאג, שאני רואה שאנתרופיק הגיעו למצב שיש להם מודל כזה, ואומרים, לא, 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 אם אתה לא אמריקאי, המשמעויות של זה, זה לא רק אם אני כותב קוד יותר טוב, או אם יש לי אפליקציה יותר טובה עם פחות עובדים. בקצה של הדבר הזה, זה גם פחות אנשים שחוקרים, פחות אנשים שעושים רפואת אין סיליקו, פחות יכולת לעשות גם את הדברים שאנחנו רואים כרגע בסרטן, לכן אני גם מחבר את שני אייטמים, וגם אנחנו הולכים כאילו פול סייקל, מאין ויבו לאין ויטרו, לאין סיליקון, לאין ויבו חדש. הרבה יותר עדכני, הרבה יותר זול. כן. זה בעיניי אתה נוגע בנקודה ממש משמעותית של איך הסייקל הזה עובד. תרשה לי לסגור את האייטם המרתק הזה, קודם כל תודה, זה חידשת לי, ממש מעניין, ולחבר'ה הצעירים, וגם לא, לכל מי שמאזינים, חבר'ה, תשמרו על עצמכם, בעיקר הדור הצעיר, כי יש מצב שעוד בדורכם, עד 120 תהיה כללה, אז לא לשבור עצמות שם עם הסקייטבורד, וכי את זה, וואלה, מה להגיד לכם, אבל באמת, באמת, בתור מישהו שגם איבדתי את אמא שלי, והתרופה הזאת שדיברת עליה, כן, במקרה שלה זה לא הצליח, אבל כן, יש התפתחויות במקום של חקר הסרטן, וזה משהו שכאיש אחד כולנו עומדים מאחוריו, גם המקסיקנים, אבל טוב לדעת שיונתן, גם על זה דיברנו, שאנחנו חיים במדינה שתודה לאל, אצלנו הנגישות היא מלאה, כי אותו אינדיאני במקסיקו שסוחב שטיחים כדי למכור, לא אין ויטרו ולא אין סיליקו. כואב לו ואז הוא מת. אז תודה לאל שאנחנו לא שם. ואולי בעניין הזה, לפני שממשיכים שני דברים קצרים, בסוף ל7 מיליארד בני אדם חיים ככה. אנחנו רק בערך 1.2 מיליארד, 1.3 מיליארד איש נגישים לכל הדבר הזה, מה שווילם גיבסון קרא לו, The future is here and it's just unevenly distributed. העתיד כבר כאן, הוא פשוט לא מחולק באופן שווה, וזה כואב להגיד את זה ברפואה, וזה נכון, וישראל היא בפיק של המערכת הזאת. ודבר שני, מאוד ברור לנו הדילמה המאוד קשה של סל התרופות. נכון? זה מחדד לנו כאילו את המשמעויות, כי זה נוגע בבריאות שלנו, של ההורים, של הילדים. ככה זה מנהל ציבורי וכספי ציבור. תמיד זה פשוט הדוגמה הקיצונית, זה, אבל בסוף... השמיכה קצרה מדי בהגדרה. בדיוק, זאת אומרת, כל השקעה... למה המדינה לא מטפלת בלבלבלבלה? אז כמו להגיד, למה המדינה לא עושה גם קיטרודה וגם זה? למה? כי בסוף בכסף ציבורי, זאת הדילמה. היא מאוד מאוד ברורה בעולם הרפואה, אבל
בסוף גילי זה לא שונה מתחבורה ומתשתיות, זה אותן דילמות בדיוק של שימוש בכסף ציבורי, זה פשוט מאוד חד וברור לנו בעולם הרפואה. נכון. ואני מסכים איתך, אני חושב שישראל במקום מצוין בעניין הזה. כן. תראה, יונתן, אם כבר אנחנו דיברנו על ארצות הברית, ודיברנו על מקסיקו, מה חשבת, שלא נדבר על המונדיאל? חובה. ואני לא ממש צופה, אני אגיד לך את האמת, אין לי כל כך זמן, לא נשאר לי מספיק חיים כדי לשבת שעתיים ולראות את הדבר הזה, אבל ישבתי אצל חבר ביום שישי, והבן שלו שם משחק בטלוויזיה, קנדה נגד מישהו, ואז יונתן, באמצע המחצית, אתה ראית משחקים? קצת? ראיתי 3, כן. אוקיי, באמצע המחצית עושים הפסקה. אז אני שואל אותו, תגיד אורי, מה זה ההפסקה הזאת? הוא אומר לי, זה הפסקת שתייה, 3 דקות, כדי שהשחקנים לא יתייבשו. שזה כמובן מאוד מסקרן, כי לא זכור לי ב100 שנות כדורגל מודרני, שאיזשהו שחקן איפשהו יתייבש. בטח שלא בקנדה. אז כמובן שהפסקת השתייה לא קשורה לשתייה, ולא קשורה להתייבשות, תכף תראה לאן אני מוביל, היא קשורה לפרסומות, מה זאת אומרת? האמריקאים ממקסמי הרווח, עצם המחשבה של ערוץ שידור אמריקאי, של לשדר 45 דקות נטו של תוכן בלי לשים באמצע פרסומת, לא מקובל ולא יקרה. אבל מה שהפתיע אותי, או מה שהוביל אותי למחשבה של מה שאני רוצה לדבר עליו, זה שפיפה בעצם התקפלה והסכימה לביזיון הזה. מה זה? The beautiful game. מה, אתם אשכרה משנים משחק של מומנטום, משחק שחלק מהעניין זה להתעייף 45 דקות, אתה פתאום עוצר את זה באמצע? אוקיי. כי מה שקרה ושחקרתי, פיפה הפכה מהפטרון של המשחק הכי פופולרי בעולם לחברת בידור. ממקסמת רווח, פרופר, ולטעמי אולי, על זה אני רוצה לדבר, מתעלמת מהבסיס הקדוש שעליו המשחק בנוי. אז ראשית, בוא נשים לב לחידוש מעניין, יונתן. קודם כל, לראשונה זה 24 שנה, הטורניר נערך ב3 מדינות, ולא במדינה מארחת אחת. אתה זוכר מה היה הפעם האחרונה? אני אתן לך רמז, ב-2002 היה אירוח משותף, אתה זוכר מי זה היה? טוקיו, יפן וקוריאה. יפה, וואו. יפן וקוריאה. יפן וקוריאה, נכון. כן. ומאז וגם לפני רק מדינה אחת, 3 מדינות מארחות לא היה לנו עד היום, והסיבה, חבר'ה, היא לא מקסום רווח, הסיבה היא שאף מדינה לא מוכנה יותר לארח את המשחקים לבד. כי מלכתחילה, הסיבה לארח מונדיאל היא פוליטית, היא לא כלכלית. הבנייה של אצטדיונים, לשחק 3 משחקים, וכבישים ותשתיות, זה משהו שמדינות כבר לא מוכנות לשלם. המדינות גם הבינו שיש איזה פגם בתוכנית העסקית שלהם. כי כל הזמן אמרו, יגיעו 1,000,000 תיירים בשביל המונדיאל. אבל שכחו, זה נכון, אבל 600,000 תיירים שהיו מגיעים ממילא, יבטלו, כי יהיה עמוס מדי בגלל המונדיאל. ושנית, דבר שלא כל כך שמתי לב, אבל ב-1994 השתתפו במונדיאל 24 מדינות. ב-98 הגדלנו את המספר ל-32, והשנה המספר גדל ל-48 נבחרות. זה 104 משחקים. חבר'ה, אין עיר או אפילו מדינה, חוץ מארצות הברית אולי, שיכולה להחזיק כמות כזו של משחקים, מבחינת קהל ותשתית. ויונתן, מה שאולי פחות אנשים יודעים, למונדיאל 2030 לא היו הרבה מתחרים. ולמונדיאל 2034 יש רק מועמדת אחת, סעודיה. נכון. אז הכתובת על הקיר, מונדיאל 2030 בסוף יתקיים ב6 מדינות ו3 יבשות. ספרד, פורטוגל ומרוקו יערכו עם משחקים באורוגוואי, ארגנטינה ופרגוואי. אז יונתן, הנה, אני רואה שאתה, וואו, קודם כל לא ידעתי שאתה בקיא בהיסטוריה של הכדורגל ופיפה, אבל הנקודה שאני רוצה אולי להגיע אליה, אלא אם כן יש לך משהו להוסיף עכשיו, אני רוצה להגיע לחיבור שאני רוצה לעשות בין כדורגל לבין תרבות, לבין מקרו, מה שאנחנו רואים שקורה סביבנו בעולם. אפשר? אז אני רוצה להוסיף 2 נקודות, ושאתה מחבר למקרו גם תתייחס אליהן. כן. אחד הדברים המעניינים שאני, ככה, תוך כדי שאני חושב על זה, אני כבר לא רואה, מאז שזה 50 מדינות, כאילו באמת, 1 מכל 4 מדינות משתתפת במונדיאל. מעניין.
הערך הספורטיבי של זה, אני אראה עוד שבועיים, אתה יודע, שישארו ה-32 או ה-16 האחרונות, אז זה ממש יהיה מעניין, ואז אני גם אסכים לקום בלילה לזה, ואני מאוד אוהב כדורגל, אז כאילו, זה אחד. 2, תחשוב על נייקי ואדידס וכל השחקנים האלה. נייקי שווה היום 20 וקצת אחוז ממה שהייתה שווה במונדיאל האחרון, או בוא נגיד זה שלפניו. אנחנו גם בעידן שבו מי שפעם היה השחקנים הרציניים, זה חברות הספורט, זה פומה ונייקי ואדידס, וגם הספונסורים האלה כבר נורא נורא עניים, במובן הזה, זאת אומרת, אתה ממש יכול לראות את זה גם בספונסורשיפס וכל מה שקורה, וגם זכויות השידור, ובזה אני ממש אשמח שתתייחס, כאילו, זה כבר לא מה שזה היה, כן? זה כבר לא... אז עוד פעם, זה בסוף הכל, וראשית הצירים של השחיתות מגיעה למדינה שהיינו איתה באייטם הראשון, זאת קטר. כן. המונדיאל בקטר, האנשים שנכנסו לכלא, אירוע פלילי. אחרי שאתה עושה מונדיאל, באמצע החורף, כן? מבטל את הליגות, במדינה ש40 מעלות חום, שהיא היחידה שיכולה להוציא כסף לבנות אצטדיונים מקוררים עם מזגן, כאילו שתבין מה היה צריך לעשות, כן? וביום שאמיר קטר שם את הגלביה השחורה, על מסי, הבנת נכון. שהמשחק, כמו שאתה אומר, הוא כבר לא המשחק היפה, ושם זה מת. ואני חושב שיותר מזה, גם שאתה מסתכל בהיבט התרבותי, גם שאתה מסתכל על למשל, פעם זה היה כזה קונגלומרט של בירה, נייקי, כל החברות ספורט, זה מקדונלדס, היום אתה ממש רואה את זה בספונסורשיפ, זה לא אותם שחקנים, מי הפך להיות המרוויח הגדול? אפילו לא דראפט קינגס והחבר'ה האלה, פולי מרקט, כאילו המאמרים הבאמת כבדים, כאילו, הגענו לאיזושהי נקודה שזה נהיה אנטרטיינמנט בקצה, קצה, קצה שלו, זה לא טוב למשחק, וכשזה בסוף החיבור בין פיפה לקטר ולסעודיה עכשיו, כאילו מה יכול לצאת מזה? אתה מבין מה אני אומר? כן, אז אמרת שני דברים, אמרת entertainment, ואמרת לא טוב למשחק, וזה בדיוק איפה שאני רוצה לעשות את הדריל דאון. קודם כל קצת להסביר שאמרנו שפיפה נהייתה חברת בידור, מה זאת אומרת? היא עושה בדיוק מה שטיילור סוויפט עושה, היא ממקסמת הכנסות, שימו לב, הכרטיסים למונדיאל הזה עלו פי 10 מהכרטיסים של המונדיאל הקודם, למה? כי פיפה התחילה... פיפה, קודם כל, הבינה מה קורה. ברגע שכרטיסים יצאו למחירה, אלפי אנשים בבנגלדש התעוררו, נכנסו לאינטרנט, לאתר של פיפה, חיכו ל-11:59 בלילה, וניסו לקנות את כל הכרטיסים בשנייה שהם יצאו, כדי למכור אותם אחרי זה בשווקים האחרים. אמרה פיפה, קודם כל, אם יש חגיגה, אני רוצה להשתתף, למה שאני לא ירוויח? ב' גם באיזשהו מקום אמרה, אני רוצה להגן על אנשים מפני זיופים וכיוצא בזה. ומה שפיפה עשתה, היא עברה למחירת כרטיסים במודל תמחור דינמי, Dynamic Pricing, במילים אחרות מחירה במכרז. מה שעוד יותר מטורף, שוב, אני לא אומר שזה לא נכון, אבל באיזושהי מסווה, המטלה של שמירה על שלא יהיו זיופים, מי שרוצה למכור את הכרטיסים שלו למישהו אחר, חייב לעשות את זה דרך אתר פיפה, ופיפה, ניחשתם נכון, גוזרת 15% עמלה מהמוכר ו-15% מהקונה. אבל הנה הנקודה שאני רוצה להגיע אליה, ויונתן, אתה מעלה הרבה, ואפילו בפודקאסט הזה, העלית את החוק השלישי של ניוטון, אין וקום. כל פעולה שאתה עושה, יש לה פעולה שווה לה בעוצמה, מנוגנת לה בכיוון. ולמה אני מתכוון? מה התגובה הזאת להתנהגות של פיפה? במשך 100 שנים, הטורניר הזה שווק כטורניר של העם. נהג מונית מטולום, יושב ליד עורך דין ממקסיקו סיטי, ומעודדים את הנבחרת הלאומית. אז לעורך הדין ממקסיקו סיטי, יש אולי $9,000 לכרטיס, אבל הנהג מונית אין, וגם לא יהיה לו. והוא מבין שהוא לא ייקח את הבן שלו לעולם, למשחק נבחרת או מונדיאל או ליגת האלופות. אגב, זה בדיוק מה שקורה ב-NFL וב-NBA, משחק שבו 95% מהשחקנים שחורים ו-95% מהקהל לבנים. כן, בדיוק. ואני חושב או שואל, האם יונתן, פיפה לא ממשכנת כאן את הנכס הכי חשוב שלה? התחושה שהכדורגל שייך לכולם. חבר'ה, במשך 150 שנה, מי שבנה את המשחק הזה באנגליה, ארגנטינה או מרסיי, היו הפועלים. מעמד הביניים, הצווארון הכחול. וסטהאם יונייטד נוסדה על ידי עובדי המספנה בלונדון.
סלטיק נוסדה כקבוצה של קהילת המהגרים האיריים הענייה בגלזגו, שקידשה צדקה ועזרה לזולת. בוקה ג'וניורס נולדה בשכונת הנמל לבוקה בבואנוס איירס, והיום כרטיס אחד עולה יותר ממשכורת חודש של החבר'ה האלה. ואני מדבר על זה, יונתן, כסמן מאוד מדאיג לתהליך ניכור חברתי עמוק, שמתחיל בשריפת מכוניות בפריז, ונגמר אולי בבחירה של מועמדים סוציאליסטים קומוניסטים, בערים קפיטליסטיות לחלוטין. מעניין מה שאתה אומר. ראית עכשיו את פריז סן ג'רמן זוכה בליגת האלופות, והעיר עולה באש. הניקס זוכים באליפות, ו63 בכלא, 10 שוטרים פצועים. עכשיו, אתם באמת חושבים שמי ששרף את המכוניות בפריז זה חבר'ה שהיו במשחק? לא, זה החבר'ה שלא היו במשחק. אחלה נקודה, וזה חוזר לנקודה שדיברנו עליה, אפרופו גם על AI. הספורט הולך, הוא יהיה המנצח הגדול של העידן של ה-AI. בסדר, הספורט המקצועני, יש פה אלמנט דתי, יש פה אלמנט של אהבה, יש פה אלמנט של תשוקה, ואם הוא יהיה אקסקלוסיבי, כלומר, אם אנשים לא יוכלו להגיע למשחקים, וישתלט עליו הקטר והסעודיה והזה, אז אנחנו נראה השקה בין החוסר סביעות רצון הפוליטי, בין האלימות הפוליטית לאלימות שתיכנס גם לספורט. אני ממש מסכים איתך, וזה נראה בעיניי כמו מגמה שתלך ביחד. ותשמע עוד פעם, כמו כל דבר שקטר נוגעת בו, כמו כל דבר שהכסף הפטרודולר נוגע בו, אנחנו מגיעים לרמות השחתה כאלו. אין מה לעשות. זה כואב להגיד את זה, וזה קשה, אבל בעיקר בשבוע שאנחנו רואים את האירועים סביב טראמפ, שגם שם זה כנראה נוגע לדבר הזה. התקווה שלי זה שככל, וזה תהליך שקורה, בלומברג גם דיווח על זה שוב, שהאמירויות בונה כבר נתיבי סחר, משקיעה עוד יותר בנתיבי סחר שלא עוברים בהורמוז. הסעודים עושים עכשיו אותו דבר, כאילו מגמת היתירות על הורמוז, 3-5 שנים קדימה, לדעתי תהיה מגמה מאוד אינטנסיבית. ככל שהכסף הזה לא יגיע למוקדי הכוח, ולצערי בספורט המקצועני הוא כבר ממש השחית, אנחנו נגיע לנקודה הזאת, ואני חושב שאתה מדייק 100 מ-100, שאחד הדברים הכי מסוכנים זה ששתי המגמות האלה ילכו ביחד, של הכעס ואובדן מקומות עבודה, וזה מה-AI, ובצד השני שהעולמות של הספורט, ודווקא מה שיכול להוציא אותנו משם, אתה יודע, ייפול ילך לאותו אירוע. כן, ואני לא יודע שיש פתרון, כי צריך גם להבין שככל שהכדורגל הופך ליותר גלובלי, אז בהגדרה הוא פחות מקומי, זאת אומרת, לפריז סן ג'רמן יש יותר עוקבים באסיה מאשר בצרפת, למנצ'סטר יונייטד יש יותר אוהדים בהודו מאשר במנצ'סטר, ולריאל מדריד יש יותר אוהדים בארצות הברית מאשר במדריד, אז מבחינה עסקית זה מדהים, אבל מבחינה חברתית אולי באמת יש כאן שינוי דרמטי, כי אתה יודע, במקום הכי רומנטי ופשוט, כמה מאיתנו זוכרים אירוע ספורט בהקשר להורים שלהם, האבא ראה את מייקל ג'ורדן בגרדן, אבל הילד כבר לא, ואני חושב אוקיי, בסדר, אז לכל דבר, הנה החוק השלישי של ניוטון פועל במיטבו, ואולי חבל, ומדברים כל הזמן על להעלים חברות, או שמדינות ייקחו אחוזים ב-AI, אולי מדינות צריכים לקחת אחוזים בספורט, כדי לוודא שיש דבר יפה, אתם יודעים מה, אולי בגביע העולמי אפשר רגע לוותר שנייה על התשואה הפנימית של הפרויקט, ולהגיד לא, כל העניין זה של כולם, איפה האוהדים עם הצעקות והשאגות, היום כולם עם המחיאות כפיים והחליפה, והחבילות $30,000 כדי לראות משחק במונדיאל. יונתן, אני רוצה לשאול אותך מה עשה לך טוב השבוע, וקודם אני רוצה לומר למאזינים שלנו שהפינה, מה עשה לנו טוב, מוגשת בחסות החברים שלנו שאחראים על לעשות לנו טוב, אקוסאפ. אקוסאפ שמזכירים לכם ולנו שבריאות מתחילה ממודעות והבנה של הגוף שלנו, ואקוסאפ כאן בשביל לחזק ולתגבר את הגוף ואת הנפש בתוספים שונים ומגוונים, אבל מה שמאחד את כולם זה שההקפדה הבלתי מתפשרת של אקוסאפ על איכות, אפקטיביות, דיברנו על הספיגה של המוצרים שלהם ועל השקיפות שלהם מולכם, וכמו תמיד אנחנו ממליצים בחום, במיוחד אחרי האייטם הקודם שעשית, חבר'ה, דברו עם הרופא, קשקשו איתו, יונתן דיבר על גילוי מוקדם של סרטנים, חס וחלילה ושלא נדע, זה הכל בדיקות דם,
זה תמיד מתחיל בבדיקת דם שעשיתי בקופת חולים. יא לא נורמלים, אתם גרים במדינת ישראל, זה בחינם, תעשו בדיקת דם כל שנה. סליחה. תעשו בדיקות, תגיעו להחלטות, תהיו במעקב, כי בגלל זה הרופא שם, בגלל זה אקוסאפ לעזור, לתגבר איפה שצריך ואיפה שאפשר, ומאזיני שולחן 4 כמיטב המסורת מקבלים 10% הנחה בכל קנייה באתר אקוסאפ, רק הקלידו Table 4 בחלונית קוד הקופון וההנחה שלכם. יונתן יקירי, מה עשה לך טוב השבוע? אז מה שעשה לי טוב זה לראות רעיון שמתחיל בפריפריה הרעיונית, שזורקים עליו אבנים, הופך להיות מיינסטרים. עלינו, לפני שנה, שמה על השולחן באחד מהצירים של הריקבון הממסדי הישראלי, את מערכת החינוך, שמה אותו במרכז תשומת הלב, וטענה טיעון מאוד מאוד פשוט. עזבו רגע את לימודי ליבה אצל החרדים, זה מאוד חשוב, זאת בעיה עמוקה, אבל בואו נטפל ב100 מיליארד שקל תקציב של המיינסטרים, בניקוי ערבים וחרדים, הביצועים של האנשים שמקבלים את ה100 מיליארד שקל האלה, הוא בשליש התחתון של ה-OECD. דאבל קליק על זה, לא מפטרים מורים, אין גמישות העסקה, מנהלים, קובעים להם ירושלים מה לעשות, ויש לנו את המערכת הכי ריכוזית אולי ב-OECD, שיושבים פקידים בירושלים, מחליטים מה ללמד, ואז זה גם לא קורה בסוף, והביצועים נראים כמו שהם נראים. מסקנה, המהלך הראשון, לא משנה איזה רפורמה אתה עושה, ויש מכוני מחקר בישראל שכתבו פוליסי מעולים, אין מנוס משביתה. ואנחנו כתבנו, רובן טאו, במנכ"ל כתב מאמר לפני חצי שנה, שקרא לו, ישראל צריכה שר חינוך של שביתה. לא שר או שרת חינוך שיגידו, השנה נפתחה כסדרה ב-1 בספטמבר, כי זה שקר. היא נפתחה כסדרה ב-1 בספטמבר, שילמנו למישהו כסף, כדי להחזיק את הסטטוס קוו שהוא לא עובד. היא נפתחה אבל לא כסדרה. בדיוק. מה לא חטפנו, ולאורך זמן אנחנו עסוקים בזה, ואתם לא מכוני מחקר, ואתם לא מבינים בניואנסים, ואנחנו מאוד מכבדים את מכוני המחקר. אנחנו אומרים, כדי לאמץ את אחת התוכניות האלה, אם היא אמיתית, לשר או השרה חייב להיות תנע פוליטי שיכול להוביל לשביתה. ואז החלטנו לכתוב את תיק השביתה, גילי. קצת כמו שרייגן עשה עם בקרי הטיסה, כן? להגיד לשר, אוקיי, אל תפחד. הנה מתכון ל-90 יום שביתה. למשל, תחשוב על זה כמו מפונים, פרצנו את המחסום הזה של לטפל בבעיה גדולה על ידי קפיטציה, זאת אומרת, לתת כסף לראש, נגיד, על כל ילד שיש במערכת החינוך, המדינה הנערכת תקבל עליה X כסף, צורך העין סתם הזה, 2,000 שקל לחודש. 2, כסף לרשויות המקומיות, להפעיל את מתקני החינוך, שלא באמצעות מורים שהם תחת הסכם קיבוצי, כדי לא להפר את הנושא הזה של הסכמי העסקה וכן הלאה. וואו. כדי קצת כמו שדיברנו על אסף זמיר שבוע שעבר, לתת מענה להורים ולילדים, זאת אומרת, לחשוב מראש על השביתה. בשאיפה, אם תראה לארגונים שכבר יש לך פתרון לשביתה, לא תהיה שביתה. כולם יגידו, אוקיי, השרה הזאת הגיעה, she means business, היא כבר התכוננה לשביתה, בוא נדבר איתה ונעשה את הרפורמת עומק שנדרשת. אתמול בכנסת ישראל, רובן, 150 פעילים שלנו, עלינו, אורגני, צעירים שנרשמו, טובי מוחות החינוך בישראל, וכמה חברי כנסת מובילים, בדיון בכנסת ישראל, על תיק השביתה, מה שאנחנו קוראים לו פינוי-בינוי למערכת החינוך, סליחה. על הבינוי יש ארגונים טובים מעלינו, איך עושים ומה עושים, ושוואוצ'רים או לא, מדהים. אבל את הפינוי חייבים לעשות באמצעות מוכנות לשביתה, ואני כל כך שמח לראות איך רעיון שאנחנו הבאנו לעולם לפני חצי שנה, 9 חודשים, בתצורה, כאילו הייתי אומר, הסאונד בייטית שלו, עבדנו על זה עוד לפני, שזרקו עליו אבנים, עכשיו הופך להיות לאט לאט יותר ויותר מיינסטרים, ואני מאוד מקווה שאם נצליח, ב-1 בינואר 27, שתקום ממשלה חדשה בישראל, שר או שרת החינוך שלה, יגידו, אוקיי, אני הולך לשביתה, למען ההורים, למען הילדים, אני הולך להקים את 4 זרמי החינוך עם מנוע אחד מרכזי, וכשיהיה לי ממלכתי חרדי מתוקצב וראוי שעובד, אז אני גם אדע לטפל באירוע החרדי במכה. ולא הפוך, כי הון פוליטי גילי בניגוד ל-VC, זה לא, אין סיריס B. הוא מתקלה אחרי נכון, שנתיים, נכון. בוא נגיד אחרי 100 ימים בקואליציה הוא נהיה ממש, יורד ל-50%, ואז יש לך עוד נגיד שנתיים להשתמש ב50 הנותרים. אתה לא יכול לחזור לשוק לקבל, זה צריך עוד סייקל בחירות. ולכן מה שאתה בוחר כשר חינוך לעשות, יש לך סילבר בולט אחד, זה או שאתה נלחם בחרדים ולימודי ליבה, או שאתה עושה את המהלך הגדול על השביתה והכל, ומקבל כתוצר לוואי תוך שנתיים, מערכת שאליה אתה מכניס גם את החרדים, ויודע להתאמת מולם, על מה שצריך להתאמת מולם בזה המגזרי. זה עשה לי מאוד טוב לראות, שמה שילדנו קונספטואלית לפני הרבה זמן, הופך עכשיו להיות ממש מיינסטרים.
זה עשה לי גם מאוד טוב לראות את זה, וחסכת לי גם משהו שרציתי בסייפה שתעדכן אותי עליו. לפני שבוע באמת דיברנו על אסף זמיר, זה היה נורא מעניין, כי באינסטגרם זה היה אחד האייטמים שקיבל הכי הרבה תגובות, וכל כך הרבה אמוציה, וכל כך הרבה יישר כוח לאסף, וגם כל כך הרבה ביקורת וכעס, וניסיתי לענות, ואנשים לא שמים לב, שרוב הכעס שלהם מופנה כלפי, כל הזמן אומרים לאסף זמיר, תשלם להם יותר. חבר'ה, זה לא אסף לשלם להם, זה ירושלים. תקשיבו, זה מה שיונתן אומר, 90 ומשהו% מהכסף שלכם, מנווט דרך הממשלה, מתוך אינטרסים של כוח. מה שזמיר עשה, מה שעיריית תל אביב עשתה, זה המקסימום שהוא יכול. אז שחקו, אתה נותן להם קפה בהנחה, חניונים בחינם, דיור ציבורי, אתה עוזר להם. כן, כי זה מה שהוא יכול לתת. אבל מה שאהבתי יונתן, ואני חייב להגיד, בנושא של עלינו ורובן הנהדר, ותיכנסו לעלינו ברשתות, תראו, יש וידאוים של כל מה שהם עושים, זה היה מדהים מה שהם עשו בכנסת, ממש יפה. מה שאני אהבתי בזה, זה צורת הלוחמה שבחרתם, זה לא היה עולה על דעתי. אני הייתי אומר הפגנות ונשבור אתכם ונשרוף אתכם וכל אחד שישים בקבוק מולוטוב בתוך הפח בפינת הרחוב, ואתם אומרים לא, בוא נבנה תיק לשר שאומר לו אל תפחד, הנה מה שאתה יכול לעשות. אתה הולך לעשות צעד שבעצם אתה אומר להסתדרות המורים, אני מעקר אתכם, אתם בחוץ. אני לא מפחד ממכם, כל ההורים איתי, אין בעיה. ואז אתה מכריח אותם לשבת, because you mean business. ואני מאוד, באמת שבעיניי, מה שמרענן זה תנועה שתוקפת את הדברים בעצם, אם תרצה, זה סוג של טאי צ'י, זה soft power. כן. מאוד יפה. זה לא להיכנס במערכת ולזעזע אותה ולייצר בה התנגדויות, זה להגיד להפך, חבר'ה, הנה הכלים, יש לכם את התמיכה, יש לכם את הגב, ואם הם יצטרכו עצומה של 500,000 איש, אין כמו שולחן 4 לארגן לך את זה. אז תגיד לרובן, ואני מרגיש שכולם איתנו בדבר הזה ומסכים איתך, אני חושב שגם בחרתם מאוד נכון, שזה אבן הפינה, אבן הראשה. זה נושא שכולם יכולים להסכים עליו, ואתם יודעים מה, אפילו בניגוד למה שאני עשיתי בעבר, בלי להפנות אצבעות מאשימות. מה זה משנה איך זה קרה? מה זה משנה איך הגענו לכאן? סופר דופר לא עובד. איך אמר רובן? 1 מ9 שקלים מתקציב המדינה הולך לחינוך, אני לא מאמין לך. 1 מ7. 1 מ7 שקלים. אתה יודע מה לפי דעתי היו צריכים לעשות משרד החינוך אם הם היו רוצים להגן על עצמם איכשהו בפני, או סליחה, ארגון המורים מה היה צריך לעשות? היה צריך לנסות לבטל את ליל הסדר. למה? כי ליל הסדר הוא המקום שבו כל אחד מאיתנו מתיישב סביב השולחן, ורואה ילדים בני 13 ו-14 מנסים לקרוא טקסט בעברית, ומתבלבלים ומגמגמים וטועים ורחמנה ליצלנו טקסט בלי ניקוד. וחבר'ה, תודו על האמת, כולנו יושבים שם ואומרים, סיריוסלי? ילד בן 14, 15, בשביל זה נתתי אותו למערכת החינוך, זה מה שיוצא לי משם התוצר. אז וואו, יונתן, כל הכבוד, ואנחנו נמשיך לעדכן, ואיזה כיף. תשמע, יונתן, לי היה שבוע די מחורבן. כן. הרגשתי שכמה דברים שתכננתי, אם תרצה כמה זרעים שזרעתי, פשוט ככה מתכנסים בבת אחת, ופתאום מצאתי את עצמי, אתה יודע כי בכיתי לך על זה, מצאתי את עצמי בדיפולט, איכשהו יושב כל יום מול המחשב, יותר שעות ממה שרציתי, ולמרות שבסך הכל הם במקום נורא טוב, ונורא בהודעה, העובדה שהכל נחת עליי ביחד היה קצת too much. יש את האפליקציה שאני משיק, אז היא עכשיו בשלב הבטא עם נסיינים, אז פותרים בעיות, וזה כל הזמן עניינים. יש איזה פרויקט שאני עושה, שהוא מול ארצות הברית, אז כל השעות הפוכות, וזה גם בשלבים סופיים, שדורש פוקוס. יש את הפודקאסט המאפן שלך, שאני גם צריך להתכונן אליו, ולוודא שאין פשלות, ובכל זאת לבחור אייטמים, והכל נהדר בפני עצמו, והכל ביחד איכשהו, קצת הציף אותי. ובשבוע כזה, אתה יודע, אני מבין מה המשמעות האמיתית של חברים. חבר הוא לא תמיד מישהו שבא ועוזר לך. חבר הוא מישהו שמקשיב לך, ונותן לך לצאת מהפלונטר של עצמך. הוא לא כופה פתרונות,
הוא מציע אלטרנטיבות, והידיעה הזאת בשבילי, שיש לי חברים, או במקרה הזה ספציפית אני מתכוון לחברה אחת, היא יודעת מי, שאני יכול פשוט להתבכיין, להתלונן, להגיד שבא לי להרוס הכל, ואז בא לי לבנות הכל, ואני צריך עוזרת אישית, או שאני ממש לא רוצה עוזרת אישית. מה שנדרש זה רק הסבלנות וההקשבה, בוא נקרא לזה מראה שקטה. וזה מאוד עוזר, במקרה שלי לחברה הזאת יש גם ניסיון וחוכמה ואינטליגנציה רגשית, אבל זכיתי, התעודדתי, גם אתה עזרת לי חבר, אחד הדברים הראשונים שיונתן אמר, אתה עמוס, בוא אני אעשה איזה אייטם אחד, just saying, ובסוף זאת הייתה טעות, כי זה היה אחלה אייטם, ואני מרגיש שהכיסא שלי קצת רועד פה בשולחן 4. ג'וני קרסון וזה, אתה זוכר? הסיפור, כן. שזה ג'יי לנו, היה צריך להעיף את ג'יי לנו בזמן. כן. אין סיכוי כזה, גילי, אני לא אפרד ממך לעולם. אז זכיתי והתעודדתי, אני עדיין צריך לפתור את העומס, אבל אני עושה את זה בנחת ובהרבה יותר פרופורציה, אז תודה לך שעזרת לי מאוד והשקעת בי שעות, תודה גם לכם עכשיו שהקשבתם, אשרינו, תודה שסיכמת, כי רציתי לשאול אותך מה קורה עם הדבר הזה, ברכות לרובן, השותף שלך, ברכות לעלינו, מפה לשם אתם עושים ככה ו150 איש עולים לכנסת בירושלים, זה כבר לא ערוץ, זה כבר לא ערוץ אינסטגרם, אחי. לא, זה כבר לא ערוץ אתה אינסטגרם, ממש כן. נוגע בלב האירוע, ואנשים צעירים ומבוגרים, כאילו, קורה משהו מאוד יפה אורגנית סביב הנושא, אבל תראה, בסוף, זה כמו פיפה, כמו שאר הדברים. האמת, בסוף, יש לה כוח כופה. אתה הולך ומביא את המונדיאל לקטר, ככה זה ייראה בקצה. אתה בונה תנועה רעיונית פוליטית, שהיא יושבת על רעיון, והיא באה לייצר שיחה ציבורית רדיקלית, וזה עוד שלב ועוד שלב. בסוף, אנשים מקשיבים ובאים, כי הם מרגישים שזה אותנטי. האירוע הגדול שלפני שבועיים, שהיו בקלות יכולים להגיע 1,000 איש, אנחנו חסמנו את זה ב-650, כאילו נגמר לנו המקום. רוב האנשים אמרו לנו, באנו לראות אם זה אמיתי. כי אנחנו חווים אתכם דיגיטלית, אמרנו, לא יכול להיות. האנשים האלה הם אמיתיים? אתה מבין? אז כאילו, כן. מה אני אגיד לך, אשרנו יונתן, תודה רבה לכולכם, היה כיף גדול, בשבוע הבא יונתן אדירי לא יהיה איתנו, גם לא בשבועות של אחר כך. איפה אני? לאן אני הולך? תירגע עם האייטמים שלך, אתה לא עושה פה יותר אייטמים. היה מרתק, היה על הכיפק, יונתן תודה, חבר'ה תודה, אנחנו ניפגש בשבוע הבא, אותו מקום, אותה שעה, יאללה, שמרו על עצמכם, ונתראה שבוע הבא, יונתן. שלום ולהתראות.